אנחנו נדבר בכמה נושאים היום. האמת, הייתה לי עכשיו דרשה בהרצליה שם, ובאנו משם. קצת אולי גם אפילו על הפרשה שמתקרבת, פרשת וישב. אנחנו רואים שאתם יודעים שבתורה יש כלל. מה הכלל? התורה היא מאוד מתקמצנת במילים. מה פירוש? אין סתם מילים בתורה, זה לא עיתון שהכתב מוסיף המון המון סתם מילים שאפשר להוריד אותם והכתבה לא תשתנה. בתורה, אם יש מילה שהיא נראית מיותרת, מיד יש על זה דיון בגמרא. למה צריך את זה? אני אתן לכם כמה דוגמאות. כבד את אביך ואת אמך. מה יש בזה? שפה. אנחנו מדברים. לא. למה צריך ואת? זה מיותר. כבד את אביך ואמך. או שאפשר היה לכתוב כבד את הוריך. אי אפשר לכתוב כבד את הוריך. למה? רצו דווקא להקדים את האב להם. כן? אז כתוב אביך ואת אמך, אבל אולי אפשר להוריד את העת. אביך ואמך, הבנו. למה צריך את? לרבות את אחיך הבכור. זה לא כתוב במפורש בתורה. זה רק יודעים, כיוון שקיבלנו את זה מדור לדור ממשה רבנו. משה אמר את זה ליהושע. השם אמר לי על המצווה הזאת, כבד את אביך ואת אמך, לרבות את אחיך הגדול. או, למדנו עוד דין. למשל, שלוש פעמים כתוב בתורה, לא תבשל גדי בחלב אמו. מי שאין לו תורה שבעל פה, הרי התורה שבעל פה ניתנה ביחד עם התורה שבכתב. אז מה יגיד? סתם, כותב התורה, התרשל, כתב את אותו מצווה שלוש פעמים סתם. פעם אחת היינו מבינים. כמה פעמים צריך לחזור, כן? לא, מה פתאום? יש סיבה למה זה שלוש פעמים. פעם אחת שאסור לאכול בשר וחלב ליהודי ביחד, בזמן שהם מבושלים ביחד. על הפעם השנייה אסור לבשל את זה, אפילו אם אתה לא אוכל, אתה עובד במקדונלד. גויים, בניו יורק, בארלם, יש מקדונלד, ברגר קינג. אתה רוצה עבודה, אתה עכשיו יהודי, אתה לא תיגע בזה, אתה אוכל רק כשר, שם צ'יזברגר, מבשל את זה לגויים. בא מיסטר ג'קסון, מיסטר וויליאמס, דאבל צ'יזברגר, שמת את הגבינה הצהובה על ההמבורגר, הכנסת לטוסטר, נכשלת באיסור מהתורה. כמו לאכול חזיר, אפילו שלא נגעת בזה. לבשל בשביל אחרים גם אסור. ואם אתה מבשל את זה בשביל יהודי חילוני, אף על פי שאתה עצמך לא תאכל את זה, אז אתה נכשל בשני איסורים. א', חלב ובשר, שזה אחד מה שמנינו, וב', לפני עיוור לא תיתן מכשול. אתה גורם לו לעשות עבירה, כי אם לא היית מבשל לו, הוא לא היה עובר עבירה. החטאת אותו. אפילו שהוא היה עושה את זה, זה לא אתה הסיבה. הוא רוצה לעשות את זה, הוא עושה את זה כל יום. כיוון ששיתפת איתו פעולה בפשע, נכנס לך לתיק. והפעם השלישית, למה זה כתוב? שזה אסור בהנאה. אם אתה בור ועם הארץ, ולא ידעת שאסור לבשל בשביל גוי, ובישלת, ועכשיו אומרים לך אסור, מה עשית עכשיו ספגטי עם גבינה צהובה ובשר טחון? הוא אומר, לא בשבילי, בשביל העובדים שלי, יש לי פה עובדים, כל הסינים, כל אלה. נשאלתי להם, עכבר, חתול, גבינה צהובה, הם אוהבים את הדברים האלה. אז עכשיו מה קרה? נהיה לך בעיה. מה הבעיה? אתה אומר, טוב, אני עכשיו אסיד $100? קניתי בזה, בבשר של הגויים, כמה חבילות בשר תחון, יש לי איזה 50 עובדים, נשאלתי להם סיר כמו בצבא, גבינה צהובה עולה הרבה כסף. טוב, לפחות תן אני אמכור את זה. או שאני אתן את זה לכלבים פה בשכונה, לפחות אני אכיל את הכלבים, למה לזרוק לפח? אז הפעם השלישית שזה כתוב בתורה ללמד שזה אסור בענה, חייבים לאבד את זה מן העולם. תודה רבה. תראה מה זה, שתי דקות צעקתי כבר על הרגע. תודה. עוד קצת, אתה יכול להגביה אפילו.
בסדר, אז הנה לכם דוגמה שהתורה שלנו זה לא ספר רגיל, ספר היסטוריה, סתם כתוב שם דברים. כל אות היא מדודה. כמה אותיות יש בתורה? מי יודע? 304,805 אותיות. כמעט 305,000 אותיות. ידעתם שהגאון מווילנה לפני 200 שנה כתב את התורה ברוורס? מהזיכרון, משמאל לימין? יש כזה דבר היום בעולם, בן אדם שיכול לזכור 304,000 אותיות, הפוך, בלי משמעות. עם משמעות, עוד אפשר לזכור, כי שיננת את זה. אבל ברוורס, כמה מספרי טלפון זה? 305,000 אותיות לחלק לשבע. זה המון. אלפים של מספרי טלפון. תתפלו, אני פעם הכרתי איזה בחור, קוראים לו גיורא קוצ'ינסקי, ישראלי. בעל זיכרון פוטוגרפי. הייתה לי דרשה באיזה מקום עד אור הבוקר. חילוני גמור. הוא בא לשיעור, מתווכח איתי. מתווכח, שואל שאלות, מדבר לעניין. אני עונה לו, מתחיל עם שאלה חדשה. עונה לו עוד שאלה, עונה לו עוד שאלה. ככה האימוץ ביני לבין הבחור הזה. והנה, נהיה כבר כמעט 5 בבוקר. ואז הוא שאל אותי שאלה על מלכות בית דוד, על איזה פסוק שכתוב בתורה. אמרתי לבעלי הבית, זה היה בבית של איזה דוקטור אחד, יש לכם פה חומש, תנ"ך? לא היה להם בבית תנ"ך. יהודים בלי תנ"ך בבית, מה נעשה? אז אמרתי לו, טוב, אני צריך לראות את הציטוט המדויק. הוא אומר לי, בוא אליי, אני גר פה 2 בלוקים, אני אראה לך. רבותיי, נגמר השיעור. נגמר השיעור, הולכים לבית של אדון גיורא. הלכנו כמה דקות ברגל לבית שלו, הוציא תנ"ך, הראה לי את הפסוק, ברוך השם השם עזר, גם לזה מצאנו לו תשובה. עכשיו כבר נהיה אור בחוץ, נתתי לו ספר מסילות אל האמונה של הרב גבאי, ישיבת אור החיים. זה, אז לא היה את כל מה שיש לנו היום, ואני מדבר איתכם הסיפור הזה קרוב ל-20 שנה, לא יודע, משהו כזה. אולי 18 שנה. נתתי לו ספר מעולה, מסילות אל האמונה, עד היום. זה עדיין, מי שיקרא אותו, אין מציאות שהוא יישאר חילוני. אם הוא קצת איש אמת, קצת איש אמת, הוא קורא את הספר הזה, מה הסיפור? מה? איך אני חיה בשקט? בקיצור, נתתי לו את הספר הזה, אמרתי לו, תקרא את הספר הזה, ואם יש לך בעיות, קושיות, תכתוב הערות ותחזור אליי. אומר, בסדר, מה המספר? אני אומר לו את המספר, הוא לא רושם. רגע, את החלק הכי חשוב שכחתי. בזמן שהיינו בבית, אני רואה שהוא כותב במחברת. אני והוא מתווכחים, והוא כותב במחברת. אמרתי, איזה חילוני רציני, בא לשיעור עם מחברת, עיפרון. פתאום קמתי, וההתלהבות, התקרבתי אליו, אני רואה, הוא משחק איקס ועיגול. המשחק הזה בזמן שהוא מתווכח איתי. הפלא הגדול זה שזה לא, זה לא גרע מאיכות הוויכוח, ודאי דיבר לעניין ו... אז אני אמרתי לו, תגיד, זה דרך ארץ? בן אדם מדבר איתך, אתה משחק איקס ועיגולים וזה. אז הוא אומר לי, מה הבעיה? מה, לא עניתי לך לעניין? אני אומר לו, כן, דיברת לעניין, אבל בכל זאת זה לא דרך ארץ. הוא אומר, אל תיקח את זה אישית, אני תמיד עושה כמה דברים בו זמנית. פה כבר נפל לי הסימון שיש משהו עם הבחור הזה. אמרתי לו, מה אתה מתכוון? אומר, אתה למשל, תיתן לי עכשיו מספר עם 30 ספרות. תן לי להסתכל עליו חצי דקה, ואני אומר לך את המספר מימין לשמאל, ואם אתה רוצה גם משמאל לימין. אז אני יכול להיות ישראלי לא חשדן. ישר אמרתי, יש פה טריק. אז זה דווקא 30, כנראה יש לו איזו שיטה, משהו. אמרתי לו, ואם אני רושם 33 ספרות, חשבתי, אני אתקיל אותו, יגיד, לא, לא, רק 30. מה אומר לי? אפילו 100. רק אני צריך דקה במקום חצי דקה. הייתה שם איזו בחורה, אתם יודעים, דברים כאלה אתה לא שוכח. זה אחת קרין, קראו לה. היא הייתה יושבת שם, אמרתי לה, תכתבי בבקשה על נייר, כזה נייר, בדיוק, צהוב. 33 ספרות. תכתבי ככה, כתבה כמה שורות,
נתתי לו עם העיני נץ שלו ככה, תפס את הנייר, 10 שניות. אומר לי, בבקשה. אני אומר לו, אומר, מימין לשמאל או שמאל לימין? אומר, שאתה רוצה. אמר, משמאל לימין. אמר את כל המספרים, טה-טה-טה-טה-טה-טה, משמאל לימין. ובברס, אמרתי לו, מרשים. המשכנו את הוויכוח, אז הוא שאל אותי את השאלה, הלכנו אליו הביתה, מהבוקר, נתתי לו את הספר, אני אומר לו, טוב, תרשום את המספר. אומר לי, תגיד. אומר לי, אתה לא רציני, אתה לא תקרא. אומר, למה לא, למה? אני מעולם לא רשמתי מספר טלפון. כל האלפי מספרי טלפון ששמעתי בחיי מה שאני ילד, הכל אני אגיד לך בעל פה. התחלתי קצת לראות. אמרתי, אולי זה הרב עובדיה החדש עומד פה לנגד עיניי. מחזיר אותו לתשובה. זה יהיה משהו גדול. אומר לי, אתה רוצה שאני אגיד לך את המספרים? כבר עבר כמה שעות מאז. כן, אמרתי לו. צאתי את הנייר, אמר לי את המספרים. טוב, אז כבר הבנתי שהוא לא צריך לרשום את המספר. כעבור 10 ימים הגעתי לשכונה, יש שם מאפייה, מי שמכיר את קווינס, במיין סטריט שם, יש שם מאפייה של פיתות, אני נכנס לקנות קצת לחם לשבת וזה, פתאום אני רואה את השותף שלו לדירה, אחד אורן. מה נשמע אורן? מה עניינים? גיאורה קרא את הספר? לא יודע. אתה יכול לשאול אותו בבית, צ'יק צ'אק ליד הבית. אמרתי, יאללה, בוא נראה, מה עניינים? הולכים לבית, בדיוק הוא יוצא עם מכתבים ככה. הולך לשלוח מכתבים. עוד פעם אתה! באת עליי עם העיניים הגדולות. איך שראה אותי, איך אומרים? אז אמרתי לו, נו, קראת את הספר? אומר, האמת, לא היה לי זמן, אני מחפש פה עבודה בוול סטריט וזה. לא היה לי זמן. אבל אני יכול להגיד לך את המספרים? 10 ימים עברו. עכשיו, אני לא צריך לספר לכם שאני מרוב התלהבות, כל מקום שאני הולך, אני מספר את הסיפור, כן. רציתי את הפתקה מהכיס, מה המספרים? אמר את כל המספרים. אמרתי לו, גיורא, הסמינר על חשבוני, אתה לא צריך לדאוג לכסף, מלון, רק תופיע, אתה מבטיח? היום של הסמינר, התקשרתי לוודא. אומר לי, אורן, עכשיו הוא כבר עלה על המטוס לפלורידה. התייאש מניו יורק, נעלם. לפני איזה שנה ספרתי את הסיפור הזה, למחרת מישהו שולח לי את תמונה שלו מפייסבוק, יורה קוצ'ינסקי, לא השתנה הרבה. אבל הנה לך בן אדם, קיבל מתנה משמיים. עדיין זה לא מתקרב לקמצות של קמצות של אחוז ממה שהיה גאון מווילנה. גאון מווילנה אמר, במילה בראשית, בראשית ברא אלוקים, מהמילה בראשית אני מביא לך את כל התרי"ג מצוות. אמרו לו, כן? תגיד לנו, בבקשה, איפה כתוב במילה בראשית פדיון הבן? אמר, בן ראשון אחרי 30 יום תפדה, ראשי תיבות בראשית. היה משהו מבהיל גם. פעם היה פרופסור איטלקי מאיטליה, שכבר היה משכיל, מה שנקרא בימינו חילוני. והמשכיל הזה כל הזמן שמע שהאשכנזים באירופה, כל הזמן אומרים, הגאון, הגאון, הגאון. לא אומרים אפילו איזה גאון. שכבר אומרים הגאון, כולם מבינים על איזה גאון מדובר. זאת אומרת, יש גאונים, ויש גאון אחד שהוא כבר ליגה בפני עצמה. לא צריך להגיד את השם בכלל. אז ההוא מתוך סקרנות אומר להם, תגידו, מה זה כל הזמן אתם אומרים, הגאון, הגאון? אמרו לו, מה, אתה לא יודע מי זה הגאון? מי? הגאון מווילנה. מי זה? אני רוצה לראות אותו. אי אפשר להיכנס אליו בכלל. הוא לא עוזב את הספר לשנייה כל החיים. אין כזה דבר. איפה הוא גר? בווילנה. נסע לווילנה. הוא היה גאון, כביכול פרופסור באוניברסיטה. רצה לראות מי זה הגאון הזה שמדברים עליו. הגיע עד לבית שלו. הגיע לווילנה. היה שם איזה נער, תלמיד, איזה מהישיבה שם. הוא ככה אומר לו, אני רוצה להיכנס לגאון מווילנה. הוא אומר לו, לא, הוא אין לו זמן לקבלת קהל. אומר לו, תגיד לו שזה פיקוח נפש. פרופסור הזה היה ארמוני. שלחו אותי עכשיו מאיטליה, מתנכלים שם ליהודים, הנוצרים. הם נתנו לי פה 70 שאלות. אמרו שאם לא נענה על השאלות האלה, רב אמר יהיה לנו. שלחו אותי במיוחד לגאון. אז לא הייתה ברירה. אומר לו, כבוד הרב, יש כאן פיקוח נפש. טוב, תכניס אותו.
אומר לו, הוא מספר לו את הצ'יזבט הזה, אומר לו, תשמע, כבוד הרב, רוצים ככה להתנקל ליהודים, הנוצרים, יש להם קושיות. אומר, נו מה, אומר, נתנו לי פה 70 שאלות, כתב את השאלות הכי קשות שיש. פילוסופיה, השקפה, עניינים, הכל. אומר לו הגאון, עכשיו תבינו, אז היה נרות, אתם יודעים. או שאתה מחזיק מנורה מנפט, והוא ככה בגמרא, עם נוצה. הוא אומר לו, טוב, תגיד את השאלות. והוא ממשיך ללמוד, כרגיל. אז הוא חשב, הוא קודם כל רוצה לשמוע בשמיעה ראשונה, אחר כך נתחיל ללכת על אחד אחד, נכון? אמר לו, טוב, תקרא את השאלות. אז הוא קורא, שאלה ראשונה, שאלה שנייה, הוא עושה לו עם היד, תמשיך, תמשיך. ובינתיים הוא לומד כרגיל בגמרא, כותב, הכל. תמשיך. הוא מדבר, הוא מדבר, הוא מדבר. גמר את ה-70 שאלות. אומר לו, טוב, אתה מוכן לתשובות? הפרופסור הזה כתב את זה בספרו. ככה, לכן יודעים את הסיפור. אומר לו, אתה מוכן לתשובות? אומר לו, בבקשה, התשובה לשאלה 1, 7, 13, 24, 62, נביא ישעיה, פרק כ"ד, מפסוק ג' עד פסוק י"א. התשובה מ-2 עד 3, עיין גמרא כך וכך. זה עיין גמרא קידושין, זה גמרא בבא בתרא, זה חומש, פרשת וישלח, זה ספר דברים, פרשה כך וכך. 5 דקות, ענה לו על כל ה-70 שאלות. ככה הוא מעיד. הוא כותב, לראשונה בחיי הבנתי מי זה הגאון. היה עוד כאלה, היה רבי חיים מויזר. רבי חיים מויזר היה נותן בישיבה שיעור 13 תלמידים, כל אחד עם גמרא אחרת. זה בבא מציעא, זה קידושין, זה בבא קמא, זה מסכת שבת, זה מסכת מכות, כל אחד סוגיה אחרת. הוא עובר איתם בתור, אומר לו, מתווכחים, אומר לו ככה, תבדוק, עובר לשני, לשלישי, עובר מנושא לנושא, חוזר, זוכר איפה הוא היה, ויש שם שמש שמקריא לו שאלות של הציבור, בהלכה. וכן, כדרך אגב הוא עונה לו, זה מותר, זה אסור, זה ככה, זה שיעשו ככה. רב חיים מויזר, מעידים עליו שהוא היה כותב שני שפות, שני נושאים, עם שני ידיים באותו זמן. כאילו שני מוחות יש. מי יכול לעשות כזה דבר? אתה יכול לכתוב עכשיו בעברית ובאנגלית באותו זמן, ביד אחת מימין לשמאל, ביד שנייה משמאל לימין, ושני נושאים שונים. אנשים שראו אותו, זה לפני 200, פחות 200 שנה. איזה מוחות היה בעם היהודי? אנשים לא מבינים, חושבים שזה כמו רבנים של היום. אז בגלל זה הם מזלזלים לצערנו הרב. הם היו יודעים איזה, מכל השמות האלה. יש איזה פרופסור עיראקי, יש איזה אחד כתב של ערוץ 10, זה עם הקוקו, כתב לענייני דת. הוא עשה איזו תוכנית על פטירת הרב עובדיה. בתוכנית שלו, שלחו לי את הווידאו, הוא הביא איזה פרופסור עיראקי חילוני. חילוני, האוניברסיטה. הרב עובדיה העיראקי, הוא נולד בעיראק, בגיל 3 הוא יצא משם. והפרופסור הזה עיראקי, איך אומרים? אז עכשיו הפרופסור הזה בא אליו פעם אחת עם איזו שאלה, והוא אמר לו, התשובה לשאלה שלך, תלך לחדר ההוא, תיכנס שם, תראה במדף ההוא מצד ימין, הספר העשירי בצבע ירוק, לך תביא אותו. והפרופסור הזה הלך, כמו שהוא אמר לו, הביא את הספר, אומר לו, תפתח עמוד כך וכך, תסתכל, פסקה שנייה, מימין, אתה רואה? תקרא. אומר הפרופסור מעיד, אני פרופסור באוניברסיטה. התחלתי לקרוא, כמובן. הפרופסורים של היום אפילו עברית בקושי יודעים לקרוא. יש להם הרבה טעויות. אני רואה בשיעורים שלי, דוקטורים וזה, אני נותן להם לקרוא קצת ברמב״ם, כל מילה שנייה הם טועים. במיוחד אם אין נקודות. אז הפרופסור מתחיל לקרוא והוא טועה, והרב בכלל מתקן אותו על פה הכל. בסוף התייאש ממנו, הפרופסור מעיד. אמר לי את כל העמוד בעל פה, מתוך 40,000 ספרים שיש בבית. והרב עובדיה זצ"ל לא היה אפילו יכול להתקבל להיות תלמיד בכיתה אצל הרמב״ם. לא היו מכניסים אותו בכלל. או אצל הרמב״ן, או אצל הגאון מווילנה. שאלו, תלך לרב הראשי, תגיד לו, תגיד, אבא שלך יכול היה להיות בכיתה של הרמב״ן. אומר לו, השתגעת? לפני 800 שנה? איזה מוחות היה לאנשים אז. אתם מבינים על מה מדובר, רבותיי?
זה התפארת של עם ישראל. והיום המלמדים, השפן קיבל נזלת. כן לציפור. אחרי הילדים מתחנכים. עגילים, זנבות סוס, סמים בכיס, כל הגוף קעקועים, קשקושים. אנשים בני 50 עושים קשקושים של ילדים בגנון. קשקש על הגוף שלו כל מיני ציורים. לאיפה הידרדרנו? לאיפה הידרדרנו? תסתכל את הרמה, תסתכל. אנחנו, מישהו מבוגר מאיתנו יודע על מה אני מדבר. מה היה פה כשהייתי ילד ומה נהיה פה היום. כשאני הייתי בכיתה ח' בבית ספר גורדון בבת ים, היה בחור אחד בכיתה ח', בן 13-14, מה זה כיתה ח'? כיתה 13, לא 14, שהתחיל לעשן סיגריות. כל העיר בת ים, לא רמת אביב, בת ים, רעשה וגעשה. סימנו אותו כראש המאפיה. למה? הוא מתחבא בבית ספר, במחששה היו קוראים לזה. לא היה חשיש, להירגע. היה רק סיגריה. מי שהלך להתחבא שם, לעשן, זה הוא היה הראשון. סימנו אותו כפושע של בת ים. ככה היה, אני לא מספר לכם סיפורים. אפילו אבא שלי אומר, בואי נה, שהוא בא, תתרחק איפה שהוא הולך. הוא היה בא, יש משחק, כבר היינו באמצע משחק, אני רוצה לשחק, יש הפסקה, אתם יודעים אין הרבה זמן, לא רוצה לחכות. תמיד היה איזה כמה מתנדבים מהפחד יוצאים. למה? המעשן הגיע. היום אבא יושב עם הבן שלו בן 14, הדליק סיגריה, אבא. יש גם תלמידי ישיבה מעשנים כבר בכיתה ח'. הדרדרנו מאוד. איפה היה את הדברים שיש עם הבנות היום? בנות בנות 12 עד 3 בלילה, דיסקוטקים, עם ישמעאלים בכל מיני מקומות, כדורים, סמים, קופצים בכל מיני מקומות, 4 בבוקר, אתה לא יכול להירדם, איפה הבת שלי? איפה היה כאלה דברים? תגידו, לפני 100 שנה, בן אדם היה יכול להביא חברה לבית של אבא שלו, להכניס אותה לחדר? אבא שלך פה, יש קיר ואתה פה, חצי מטר. הביא איזה אחת הביתה. הוא לא מתבייש בכלל. איפה כזה דבר? תגידו, אצל הערבים יש כזה דבר? לך לכפר, תגיד, מוחמד, תגיד, יש לך עכשיו חברה. אתה מכניס אותה לחדר בזמן שאבא שלך יושב ליד? והשתגעת? את הראש שלי יקרתו. הוא בכלל לא דתי אפילו. לא תגיד שזה אחד הולך של המסגד להתפלל. יש דברים מינימליים, שזה כבר תת אנושיות. שומעים רבותיי, הפרשה, כל שנה פרשת וישב, אני מתרגש מחדש מדברי רש"י. מה? בפרשה הקודמת היא נגמרת, הפרשה שקראנו בשבת האחרונה, היא נגמרת בכל האלופים, לא אלופים של צה"ל, אלופים של עשיו. אלוף, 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 הרבה אלופים יצאו ממנו. כל צאצאיו ואלופיו. רש"י כותב, שמעו טוב, רש"י היה לפני 900 שנה. רש"י כותב, אחר שכתב לך יישובי עשיו ותולדותיו, שומעים? בדרך קצרה, שלא היו ספונים וחשובים לפרשם, תורה קיצצה כמה שרק אפשר. רק אמרה מי הוליד את מי וזהו. פרש לך יישובי יעקב ותולדותיו בדרך ארוכה. על יעקב המון המון נאמר. כל הבניו, צאצאיו, הכל, הרבה נאמר. אצל עשיו, צ'יק צ'אק, מי הוליד את מי נגמר. מה איתם, מי הם, מה הם היו, את מי זה מעניין. לפי שהם חשובים לפני המקום, להעריך בהם. משל, למרגלית שנפלה לחול, אדם יש לו רובי, אבן יקרה, יותר מיהלום. רובי זה אבנים מאוד יקרות. אני הייתי פעם במשרד מנהטן, אצל אחד שמוכר אמרלדס ורוביז, אבני חן, יקרות מאוד. היה שם על השולחן אבן ורודה כזו, זה רק כמו שי שברות כזה. אומרים עליו שזה סוחר הכי גדול בעולם, ב-47 סטריט, אחד ישראלי, אפגני, בוחרי, לא זוכר מה הוא היה. היה על השולחן, היה עליה מדבקה קטנה.
אבן כזאת יפה, ורודה, ומלא אבנים קטנות מסביב, גם כן ורודות. אני מסתכל על המחיר של האבן הזאת, 2.2 מיליון דולר. והיו אבנים מסביב לשבץ, כל אבן 110 אלף דולר. זאת אומרת, היה לי ביד 4.4 מיליון דולר. הזמנה שצריך לשבץ. זה רק על הדרך, מה שהוא מוכר, איך אומרים, כל שעה, שעתיים. בזמן שפה בן אדם עובד 60-70 שנה להרוויח אחוז ממה זה, ואיך אומרים? ברוך השם. אז אומר לך רש"י, משל למרגלית שנפלה לחול, ממשמש בחול, וקוברו בקברה. הוא לא מוצא אותה, זה בחול ים, זה טבע. איפה זה עכשיו? יור, מביא מסננת, מעלה את כל החול וכל האבנים ומה שיש, כן? עד שמוצא את המרגלית, כל הפסולת יורד והנה העלת המרגלית. וכשמצאה, הוא משליך את כל הצרורות, הפסולת הכוונה מידו, ונוטל את המרגלית. זאת אומרת, רש"י בעצם מה אומר בו? הקדוש ברוך הוא הביא הרבה אנשים לעולם, ביליונים, מיליארדים. את מי הוא מעלה במסננת? יהודי אחד שווה כאלפים רבים מהם. איפה זה כתוב במפורש? זה רש"י. אבל אני יודע מה תגידו, כבוד הרב, אל תהיה גזען. רש"י זה רב, מה אתה רוצה שהוא יגיד? שהיהודים והעמים הם אותו דבר? הוא מדבר עלינו, אז הוא משבח אותנו. תשאל את הערבים, הם גם יגידו שהם הכי חשובים. תשאל את הסינים, הם יגידו שהם הכי חשובים. תשאל את הארגנטינאים, אנחנו הכי חשובים. נכון או לא? אז זה לא, מה, זה לא קנה מידה. כל אחד אומר על עצמו שהוא הכי טוב, נכון? מה, רש"י, זה פה פוליטיקה פה? חבר כנסת, מה? הוא מפרש מה התורה התכוונה. כמה פעמים הוא מדבר נגדנו כשצריך, כשהתורה אמרה משהו לא בסדר, הוא דיבר נגדנו, נגד עם ישראל, מה? זה מה שהשם מתכוון עכשיו, זה מה שאני מפרש. מה, אני פרשן פוליטי? אבל חכו רגע, יש פסוק רבותיי, אי אפשר להתווכח עם התורה. מי שכאן יש לו צל של ספק אם התורה היא מבורא עולם, בחמש דקות מקסימום אני מוכיח לו את זה. אין, אי אפשר להתווכח. מי שיש לו קצת סבלנות, ייקח את הסרט שלי תורה ומדע, או תכלית החיים. יש שם עשרות של הוכחות. אף אחד לא יכול להתווכח איתה, אז תרגמו את זה לתשע שפות בכל העולם, מיליונים רואים את זה. מוסלמים בטהרן רואים את זה, סינים בסין רואים את זה, צ'כים בצ'כיה רואים את זה, בשפה שלהם, בצרפת, באיטליה, באנגלית, ברוסית, ספרדית. למה? אפילו הגויים עמומים. מה זה? תראה את היהדות לעומת שלנו. איך שהם רואים את זה, הם מיד מבינים. אז כתוב ככה, פסוק, הרבה ישראלים קוראים את הפסוק הזה, אבל לא יודעים מה הוא אומר. ככה כתוב, שמעו טוב, אני אומר לכם מילה במילה, ואני אפרש לכם אם לא תבינו. כתוב, אם עכשיו אדם הולך לבאר להביא מים, אז ככה כתוב, אין גויים, גויים זה העמים, כמר מדלי, גם אנחנו גויים. המילה גוי זה לא מילת גנאי, לפעמים שאומרים לי, כבוד הרב, אל תגיד גויים. למה? מה להגיד? זה לא מילה יפה, למה לא? גויים זה עמים, אנחנו גוי קדוש, כתוב עלינו, עם ישראל גוי קדוש. והייתם לי גוי קדוש, ממלכת כהנים, ככה כתוב. וגוי קדוש, גוי קדוש, הכוונה עם קדוש, גוי זה עם. ככה כתוב, אין גויים כמר מדלי, וכשחק מאזניים נחשבו. זה פסוק אחד. פסוק אחר כתוב, את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. פסוק אחר כתוב, לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. הגויים אלה שאני זורק עכשיו מארץ ומכניס אתכם לארץ כנען במקומם, שלא תחקו אותם בשום דבר שהם עושים, לא בקעקועים, לא בעבודה זרה,
לא בג'ינסים עם החורים בברכיים, לא עם הקוקו ועם העגילים, לא עם העגילים בלשון, לא עם השמות שלהם, לא עם המערכת חינוך שלהם, שום דבר שלהם לא רוצה אפילו להריח אצלכם. את האדמה, איפה שהיו האלילים שלהם, אתם צריכים מן היסוד לעקור. לא רק לנטץ את האלילים שלהם, לעקור את זה עם האדמה מטר מלמטה. שלא יישאר זכר מהם בארץ הקודש. ככה פסוקים בתורה. אני אגיד לכם את כל הפסוק. ככה כתוב. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. אני נעיף אותם מפה. כי את כל התועבות האלה עשו הגויים תועבות והקוץ בם. מה זה הקוץ בם? מלשון קץ. איך אומרים בארץ? ירד לי מהעיניים. ירדו לי מהעיניים, לא יכול לראות אותם. למה? הם עושים מצעדי גאווה. מה זה תועבה בתורה? או עבודה זרה, לא תביא תועבה אל ביתך, מדובר על פסלים. מתי עוד נאמר תועבה? משכבי זכר, תועבה הם. גבר עם גבר, זה תועבה בעיני השם. עונש מוות, בסקילה וקראת לנשמות, לנצח נצחים הם סובלים. אלה שרוקדים במצעדי תועבה פה בתל אביב והפכו את זה לעיר העיר הבירה של כל הסוטים למיניהם, אין לכם מושג כמה הם יסבלו האנשים האלה. יש הבדל בין אדם שנולד עם תאווה לאותו בן אמין. אם זה איש או אישה, יש לו את הסטייה הזאת, הוא סוטה מגדר הטבע. יש טבע ויש סטייה מגדרי הטבע. בלי קשר לדעת עכשיו. סוטה מהדבר המקובל. יש נורמה ויש סטייה מן הנורמה. לכן קוראים לזה סוטה. סוטה זה לאו דווקא חולה נפש. למשל, הרבה פעמים אתה שומע על בן אדם, הוא לא נורמלי זה. לפעמים זה מחמאה. כולם שם גנבים בחברה הזאת, והוא היחיד שלא גנב, אז הוא לא נורמלי. הנורמה שם שכולם גנבים, והנה סוף יש אחד צדיק בסדום. כולם שם מחללי שבת, והוא שומר שבת, אז הוא לא נורמלי. הנורמלי מחללים שבת. הלא נורמלי שומר שבת. לא כמו שחושבים, לא נורמלי זה איזה פסיכופת. לא. יש נורמה ויש יציאה מן הנורמה, רק תלוי מה הנורמה. בבני ברק הנורמה לשמור שבת, מי שמחלל שם שבת הוא לא נורמלי. בתל אביב הנורמה היא לחלל שבת, מי ששומר שבת בתל אביב הוא לא נורמלי, מובן? בסן פרנסיסקו מי שיש לו אישה הוא לא נורמלי, בבני ברק מי שיש לו אישה הוא נורמלי ברוך השם, מובן? אוקיי. אומר לך הקדוש ברוך הוא, מרוב התועבות שהם עשו, מעבירות מין, מהקיום יחסים עם בהמות, מגברים עם גברים ונשים עם נשים, מהעבודה זרה שלהם, אני כבר לא יכול להסתכל עליהם. ואז התורה אומרת משהו, מה זה מעציב למי שיש שכל. הקדוש ברוך הוא אמת, הוא לא פוליטיקאי, הוא לא אומר דברים כדי למצוא חן בעיניך, כמו חלק מהדרשנים. יגידו לך כל מה שאתה רוצה לשמוע, 20 שנה יוציאו ממך כסף. לא יגידו לך פעם אחת למה אתה מחלל שבת, ביום שאתה נפטר מן העולם אתה תסבול לנצח נצחים. אל תיתן לי כסף, שמור שבת עדיף לי, שלא תהיה לי ישיבה. אם הוא באמת היה אוהב אותך, קודם כל היה מתחנן אליך בדמעות, לפני שאתה נותן לי צ'קים ותרומות, אני מתחנן אליך קודם כל שמור שבת. היה איזה אדמור אחד כזה, בא איזה חילוני, הביא לו צ'ק 100,000 דולר. מה הבת נתת לי 100,000 דולר? מה אני בלך? אני לא רב שלך, לא, אף פעם לא דיברתי איתך, למה דווקא לי? הוא היה סקרן. אמר לו, כבוד הרב, עשיתי איזה עסקה יפה, אני רוצה לתרום. הוא ראה אותו ככה, איכשהו לבוש, הבין שהוא חילוני, אמר לו, תשמע, באמת מאוד אני צריך את הכסף, אבל מה, אני לא יכול לקחת אותו ממך. אז החילוני מה הבין? שהוא חושב שאולי זה כסף גנוב, אולי כסף של סמים, אז ישר הוא הרגיע את דעתו של הרב. לא, לא, כבוד הרב, אין לך מה לדאוג. זה לא כסף גנוב, זה כסף ישר, שילמתי עליו מיסים. אז הרב אומר לו, עדיין, עדיין. אומר לו, זה גם לא משבת, אל תדאג. אין לי חנות שפתוחה בשבת, אני בכלל עובד בעסקים אחרים. לא, לא, גם על זה לא דיברתי.
אמר לו, אז מה הבעיה? מה הכסף שלי לא מספיק ירוק? אמר לו הרב ההוא, שמע טוב חביבי, אם אני לוקח ממך עכשיו את התרומה הזאת, אני גוזר עליך גזר דין מוות לנצח נצחים. שואל אותו החילוני, למה? מה, אני לא יכול לעשות מצווה? מה יש? אומר לו, בטח שאתה יכול, אבל אני אגיד לך למה אתה עושה את המצווה הזאת. למה אדם מחלל שבת נותן כל מיני תרומות לישיבות או לבתי כנסת או למסכנים? למה? למה? כדי להרגיע את המצפון שלו. הוא יודע שהוא חי בשקר, הוא יודע שהוא כבר שמע דרשות פה ושם, שהוא הולך נגד החוקים. אז לפחות הוא אומר, בוא אני אכפר על זה על ידי שאני אתמוך. אני אקים בית כנסת, יעשה הכנסת ספר תורה, כל פעם הרב יבוא אליי, אני ארשום לו צ'ק במשרד, ועל ידי זה הוא ימות מחלל שבת. בגלל התרומות. בגלל שלקחו ממנו ולא אמרו לו כלום. הוא מרגיש, אני צדיק. אני כבר לא מדבר על מקומות שמושיבים אותו על הבמה, ושמים את השם שלו ושל אשתו על הבניין, ומוחאים לו כפיים, עושים מסיבה לכבודו, כל הצביעות הזאת. העיקר תמשיך להטיל לנו ביצים של זהב. אם זה הבן שלך גם היית אומר לו, תן כסף, שימות חילוני, שימות חלל שבת, אחרי שאתה יודע שכתוב 12 פעמים בתורה, שהקדוש ברוך הוא קורט את הבן אדם הזה לנצח נצחים בעולם הבא. פסוק מפורש. מחלל שבת מות יומת ונחרטה נפש ההיא מהמאה. אני קוראת את הנשמה שלו, מה אני כתבתי את התורה? לא לכעוס עליי, פליז, אין לי כבר ראש לזה. אני עושה לכם טובה, אם אתם לא מבינים את זה אתם יכולים ללכת, מה אני יכול לעשות? אני עושה לכם טובה, אני אומר לכם מה שכתוב בתורה, ואם אני הייתי כותב את התורה תזריקו עליי ביצים. זה זכותכם, מילה שלי נגד מילה שלכם, אבל אני לא באתי להגיד שום דבר בשמי הלילה פה. אני רק אומר לכם מה שכתוב 12 פעמים בתורה, 7 פעמים בשולחן ערוך. כמה פעמים זה כתוב ברמב״ם, בזוהר, כל ספר שתביא, כל ספר שתביא. אני מראה לך את זה שם, שולחן ערוך תביא, אני מראה לך. מחלל שבת מסלק את האות, מסלק את האות שעשינו עם בורא עולם בהר סיני. אות היא ביני וביניכם. מה אומרים בקידוש? הנה. מחזיקים את הקורס ככה רציניים, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, לכל הדורות, אתה הבן שלך, אבא שלך, סבא שלך, קדימה, אחורה, לכל הדורות, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ברית הסכם נצחי, ברית עולם לנצח ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. מי מדבר פה? הירקן מהשוק? המפקד בצה"ל? מי מדבר פה? המורה בשנקין? ראש הממשלה? מי מדבר פה, רבותיי? טראמפ? שחקן ליגה? מי מדבר כאן? כבוד הרב? לא. זה שמחייב אותך ונותן לך חמצן לך ולילדים שלך. כל המיליונים שלך הוא נתן לך, את הבית שלך, את האוטו שלך, את השעון שלך, את החמצן שלך, את אשתך, את הילדים, הכל הוא נותן לך. כל מה שאתה עושה לוקח ממנו ומשתמש בזה למרות בו. נתן לך מכונית של 200,000 דולר, נוסע בה בשבת. כתוב אבל לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אסור להעביר אש בשבת, מה אתה לוחץ על הגז? כל פעם שאתה לוחץ על הגז מיליון סיגריות. מיליון, יש כאלה, כבוד הרב, אני לא מעשן בשבת, אבל נוסע במכונית. כל החיים השישנת זה לא לחיצה אחת על הגז, במכונית. בלי עצמות. כמה עשן יש, כמה אש יש בסיגריה? נקודה. אתם יודעים מה זה מנוע של 4,000 סמ"ק, 5,000 סמ"ק? לחיצה אחת עם רגל כבדה על הגז, מיליון סיגריות, אני לא מגזים. ועכשיו אתה נוסע חצי שעה, שעה, גז, ברקס, כל גז, חילול שבת חדש. כל ברקס, חילול שבת חדש. כל איתות, חילול שבת. לוחץ על הסטריאו, מדליק רדיו, מחליף תחנה, עוד פעם מאותת. 20,000 חילולי שבת בנסיעה מכאן לחולון. 20,000. ועל כל אחד מהם עונש מוות וסקילה בתורה. אחר כך אומרים, כבוד הרב, אל תהיה קיצוני. אז אם אני לא אגיד לך את האמת, מי יגיד לך את זה?
ברוך אתה אדוני אלוהים, מלך העולם שהכל יהיה מדברו. כמעט אמרתי, בורא פרי הגפן. מהקידוש. שומעים רבותיי. 12 פעמים, זה כתוב בתורה, 12 פעמים. 12 פעמים. כל העושה מלאכה בשבת יומת. מה זה מלאכה? 39 מלאכות יש. לא לתפור, לא לכתוב, לא לבאר אש, אש וחשמל זה הולך ביחד. פעם איזה אחד אמר לי, כבוד הרב, חשמל זה לא אש. אמרתי לו, בטח שזה אש, מה פתאום? אש זה אש וחשמל זה חשמל. אמרתי לו, בוא נעשה הסכם. אתה תדליק, תחזיק את המנועה ל-20 שניות. אם תעלה באש, אני צודק. אם לא, אתה צודק. מאיפה בא האש? תודה, חלד שלנו. רבותיי, בואו אני אסביר לכם מה הפסוק. שמעו טוב. אין גויים כמר מדלי וכשחק מוזניים נחשבו. העמים, בשבילי, מה הם? מר מדלי. מה זה מר מדלי? בואו אני אגיד לכם מה זה. פעם בזמנם לא היה ברזים, כמו היום, תשתית, צינורות תת-קרקעיים, אתה לוחץ על כפתור, יוצא לך מים קרים, חמים, במטבח, במקלחת. אתם מבינים שזה לא היה לפני 3,000 שנה, כן? איך היו מביאים מים? מבארות, או מאגמים. תלו איפה היית גר. עכשיו, בן אדם הלך, ירד, הלך לאגם, הביא שני דליים של מים עם מקל ככה על הכתפיים, טיפס חזרה להר, הגיע הביתה, יש לו איזה פיילה, איזה אמבט, שופך את המים לאמבט, לפעמים מחממים את זה, מדליקים אש מתחת שזה יתחמם, תלוי קיץ, חורף, לפעמים משתמשים בזה ככה, אם איזה נהיה איזה מטליק, שוטפים את הגוף, איך הם מתרחצים? מה חשבת היום? יושב בז'קוזי מדינית עלי? איך החיי העולם? אז עכשיו תשמעו טוב, בן אדם תערך חצי שעה, שעה ללכת להביא מים, שופך את המים באמבט, מה הוא עושה עם הדליים? יש לו שני דליים עכשיו, יש בהם כמה טיפות, נכון? כמה טיפות שנשארים בדלי, אי אפשר ללקק עכשיו את הטיפה האחרונה שם, זורק אותם בצד, מחר מחרותיים, עוד פעם ילך איתם להביא מים מהאגם או מהבאר. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אם השם לא היה אומר, מי יש לו אומץ להגיד כזה דבר? זה גזענות לשמה, מה? אני לא מדבר בשמי, מה? זה לא דעתי בכלל, זה דעת השם. מה אמר הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל? זה כתוב בתורה שהגויים מאמינים בה, רבותיי. המוסלמים והנוצרים מודים, התורה שלכם ניתנה לכם בהר סיני לעיני מיליוני עדים, אין עוררים. מוחמד קרא לנו עם הספר, יושקה, המשיח של הנוצרים. מה הוא כותב? ספר מתיו בברית החדשה. לא באתי לשנות אות מהתורה, או להוסיף אות לתורה, או לא לגרוע. מי שישנה אות אחת מהתורה, אפילו קוצו של יוד, איך היוד למעלה יש לו פליטה שפיץ כזה? אם תוריד קצת את השפיץ של היוד, זה ישנה את היוד? לא. עדיין ידעו שזה יוד. מי שיגלח את היוד, פוגד הבתים עכשיו יוריד מילה שלמה או עוד שלמה. רק קצת ישנה את הצורה של האות, הרי הוא מקולל במלכות השמיים. ככה הנוצרים כותבים ציטוט מיושקה. והוא מת יהודי הרי. אז מה הוא אומר לך? אין אני בא לערער על התורה. עוד אחת אפשר להזיז מהתורה. לא כמו היום הרפורמים, חתנים גבר עם גבר. בתורה כתוב אסור. לא מעניין אותי. אסור להתחתן עם גויים, מחתנים עם גויים. אסור לאכול חזיר, אוכלים חזיר. מתי? יום כיפור. מנגנים באורגן, שרים במקהלה, מביאים קצת תגבור מהרלם, ביום כיפור ומגישים סטייקים. סוכות, באמצע החג מביאים את הפורטוריקני עם המקדחיו, מרכיב להם את הסוכה. לשעה, יושבים יעני בסוכה, מפרק להם. מה שמים למעלה בסכך? מה הם שמים? בטח סתם איזה סמיכה, משהו. אין להם לא הלכה, לא כלום.
אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה ההבדל בינך אדון יהודי לבין העמים? אתה זה המים בדלי והם כמה טיפות שנדבקות בדופן וזורקים את זה לפח. הם גויים כמר מדלי וכשחק מוזניים נחשבו. מה זה שחק מוזניים? לך פה לשוק הקרמל, שוק התקווה, שוק מחנה יהודה, לא יודע איפה. עד היום משתמשים במשקלים האלה של פעם. זוכרים את זה? משקל מכני, ככה, שמים משקולת, קילו, חצי קילו, רבע קילו, כן. משקולות מ... חושב. כן. אז עכשיו, כתוב על המשקל, משקולת, 1000G. 1000 גרם. אני מתערב איתכם. תלכו עם משקל אלקטרוני, תגידו תביא. תשימו על המשקל האלקטרוני 998 גרם, 997, 995, לא יהיה 1000 אף פעם, אלא אם כן זה ממש חדש מהמפעל. מה קורה אחרי שנה? הפינות, השפיצים בתחתית מתעגלות. בהתחלה זה היה שפיץ, 5000 פעמים בשבוע זה נשחק על המוזניים, כל פעם זה משתייף טיפה, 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 טיפה. תבוא אחרי שנה, שים על המשקל, ירדו 3 גרם לזבל. רבותיי, זה מזעזע מה שאני אומר לכם פה. מצד אחד צריכים לרוץ לרקוד ברחובות, מצד שני צריכים למרוץ את השערות כמה מטומטמים אנחנו. כי אנחנו שומעים ומתעלמים, כאילו סתם, כאילו קראתי לכם קטע מהעיתון עכשיו. בן אדם נורמלי עכשיו הולך הביתה, מתחיל לפקוד, ריבונו של עולם, איפה הייתי עד היום? איך עשיתי מה שעשיתי? איך זה יכול להיות? אבל הנה, יש אנשים, הלכו הלילה, יחזרו לשטויות שלהם, כאילו לא היה כלום. אומר לך הקדוש ברוך הוא, וכשחק מאזניים נחשבו, אתה זה המשקולת. והוא, מי זה הוא? נשיא איראן, נשיא ארצות הברית, נשיא רוסיה, 200 מיליארד דולר יש לו בבנק. העוזר שלו הדליף. 200 מיליארד דולר, אלוף העולם בקראטה. בתים, יכטות, משרתות, פילגשים, מה אין לו? הוא הפירור הזה שנזרק לפח זבל ואף אחד לא אכפת לו ממנו? בעיניי, מה אכפת לי מה כותבים בעיתון? בעיניי הוא הפירור שירד לפח. ואתה איציק מהשכונה מובטל, בלי עבודה, אין לך כסף לשעון, לאוטובוס. אבל אתה בן של אמא יהודיה, שומר שבת, מניח תפילין, חי לפי הוראות התורה, אתה בשבילי זה המשקולת, וכל הנשיאים של כל העולם ביחד, עם כל הרמטכ"לים שלהם, לא ישבו לשערה אחת מהראש שלך. אתם יודעים מה זה להיות יהודי? ומה עושים כאן הישראלים בארץ? כמעט כולם, כל החיים שלהם מוסרים נפש להיות גויים. לחכות את הגויים. איפה בא כל הקקויים המטופשים האלה? כשאני הייתי ילד פה לפני 40 שנה, רק לעבריינים הכבדים היו קעקויים, אבל לא קעקויים של כמו היום, כל הגוף מקושקש. קעקוע, אני נגד המשטרה. 3 נקודות. אחר דברים כאלה, איזה כמה אותיות על האצבעות אולי. מה היה מה שהיום? כל הגוף שלו מקושקש, קשקש רע. שומעים? מי היה מעשן סמים היום? כל בן אדם שני, כבוד הרב, מותר לעשן גרס? איפה כתוב בתורה שעשו? זה הורס את המוח, הורס את התאים, הורס את היציבות הנפשית, זה מביא אותך לעודף רוגע, ואחר כך לעודף אנגזייטי. איך אומרים אנגזייטי בעברית? חרדה. חרדות, לא יש לזה איזה מילה. דיפרסיה. לא דיפרסיה. כאילו עודף עצבים, כולך הייפר כזה, ואתה... אבא שלך מבקש משהו, אתה מתפרץ עליו. מאיפה זה בא? כי לפני זה הרגעת, ירדת, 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 פג ההשפעה, זה גורם לך כמו מניה דיפרסיה. פתאום נפילה, רק פה זה הפוך. קודם כל יש את הרוגע, אחר כך בא הלחץ. ושורף תאים במוח. כל התלמידים בישיבה שהיו לי, שישנו סמים בעבר, כולם נדפק להם המוח. היו הרבה מהם בהודו, בגואה.
איך שהוא היה מגיע לשיעור שלי, מיד הייתי קולט, זה יש לו בעיה במוח ולשני אין. הייתי אומר לו, תגיד, אתה היית בגורה, איך ידעת? מה יש לך רוח הקודש, אתה מכיר אותי? לא, לא מכיר אותך. אני יודע, אתה שבוע בישיבה, אני קולט, המוח שלך דפוק, שרוף. לא יכול להתרכז. השני, גם חילוני, כן חושב. שואל, העניין, מבין. למה? הוא אומר, נכון, אתה צודק. דרך אגב, אני שכחתי להגיד לכם, זה היה גיורא קוצ'ינסקי, שאני אמרתי לו, תרשום, והוא אמר, אני זוכר את כל המספרי טלפון. אמרתי לו, פשש, בלי עין הרע, איזה זיכרון, מה הוא ענה לי? פעם היה לי זיכרון הרבה יותר טוב, אבל מהאישונים נהרס לי הזיכרון. בלב שלי אני אומר, הלוואי עליי זיכרון כזה בלי אישונים. למה אני אומר שמות בדרשות? לך תבדוק מה אני מספר לך סיפורים. לך, תיצרו איתו קשר, תשאלו אותו עם מילה ומה שאני אמרתי פה, זה לא מדויק לחלוטין. לך תבדוק מה אני, יש לי משהו להחביא, אני אומר לך שמות, תאריכים פחות או יותר מה שאני זוכר, לך תבדוק. ממשיך כאן, אבל אתם הבנתם מה אני אמרתי פה, רבותיי? כשבחור אומר לך, אתה בן שלי, בן של אברהם, יצחק ויעקב, בעולם הבא אף אחד לא יגיע למדרגה שלך. ומה אתה עושה? עושה את כל שביכולתו להיות חלל שבת, לאכול לא כשר, ליצנות, כללות, לשון הרע באינטרנט כל היום, מבזה את אשתו, עושה כל מיני דברים, אני יודע מה. נורא והיום, מי שישב בבית דין רבני יום אחד, ויראה איך באים הזוגות פה שחיים בארץ להתגרש, ומה הם אומרים אחד על השני, כבר לא תרצה לעולם להתחתן. רק ממה שתשמע ביום אחד בבית דין. מדהים מה שהולך, מדהים, לא נתפס בשכל. איזה השפלות, איזה ביזיונות, איזה בגידות, איזה מה הולך? מודה רב, זה נורמלי שיש לה 500 ידידים בפייסבוק? כל רגע שמה להם תמונה חדשה? מה הוא רוצה? היא לא מבינה בכלל. אני נשוא לו ולעוד 500. מה? לאיזה בית אני הולך לכבוד הרב לישון? תודה רבה לך. ממש ראויה לצלש. אחר כך שואלים, איך הוא יכול לחיות איתה, כן? אחד אומר, הוא יותר מדי אובססיבי, הוא קנאי. מצוין. אישה שבעלה לא קנאי לה, סימן שלא אכפת לו ממנה בכלל, לא אוהב אותה. קנאה זה סוג של אהבה, כמובן, לא להיות משוגע ולהתחיל לרסס מכוניות ולחוסם בכבישים ואקדחים, כן, לא מדבר על זה. אבל זה עד רבה. בן אדם שעכשיו היה מדבר עם איזה אישה ואשתו זה לא מציק לה, אני במקומו לא הייתי ישן בלילה. סימן שאין לה שום קשר אליך, כלום. תן את הכסף ותעוף. משה, הקרדיט קארד עובד? קיבלת כבר את החדש? אז זה מה שאתה רוצה, תביא את הכרטיס ושלום. כמה אנשים באים לשידוך מהשאלות? לפעמים אתה אומר למישהו, יש לי בשבילך אחלה שידוך. אתה שומע איזה שאלות הבן אדם שואל, אתה כבר מבין למה הוא מתחתן. תגיד, כבוד הרב, בן כמה הוא? כך וכך. מה הוא עושה? באמריקה שאלה ראשונה, גבר מכיר בחורה? בדוק! שאלה ראשונה, so what do you do? לראות אם לבזבז עליך זמן בבר או לא. I'm an importer, יבואן גדול. Can you buy me a drink? אני עובד בפח זבל. I'm so sorry, I have to go. זו צביעות, גועל נפש כזה. סתם, הכל ביזנס. מה אתה עושה? נהג אובר. לך תעשי את אמא שלך, עזוב אותי עכשיו. ישר! יש כאלה גם זורקים איזה אילבון. מה אתה מבזבז לי את הזמן? שקוף! כבר, אתם יודעים מה? מכילה. אני משתדל תמיד להיות ישר, משתדל. זה לא אצל החילונים רק, זה גם לא רק אצל הגויים, לא, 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 לא. זה אצל הדתיים ככה. אמר לי תלמיד חכם, שאלתי אותו מה, אני רואה בנות מתעכבות, בשידוכים, מה קורה? אומר לי השטחן מתקשר,
מייצג את הצד השני, מעוניינים בבת שלך. יש כסף? שאלה ראשונה. אני אברך. לומד בכולל, מה? טוב, נחזור אליך. לא שואלים שאלה אחת אפילו, כלום. שאלה אחת בלבד. יש כסף? תיתן חצי מהחתונה? תיתן חצי מהבית? כן, נדבר איתך, לא עזוב. שאלה ראשונה. תראו כמה מסכנים באים לאמריקה, אוספים קווטר קווטר בבית כנסת לחתן את הילדים שלהם. לא כולם עשירים. כמה פועלים פה הורגים את עצמם 6,000 שקל בחודש. איך הוא יקנה לילדים שלו בית? כל בית הכי מצ'וקמק 2,000,000 שקל. לא כולם זכו להתברך. צריך לחתן 10 ילדים. מספיק שצריך לשלם על חתונה של 10 ילדים חצי, זה כבר משכנתה. ובמחירים של הדירות היום, עכשיו הוא צריך להביא 5 בתים, 10 חצאים. איפה הוא יביא הפועל הזה? נגיד שהוא זה רב גדול בישיבה, מלמד, כמה משלמים לו? $2,000 בחודש? איך מזה הוא יחתן 10 ילדים? הולכים מתבזים חודש, יושנים פה, יושנים בסק שינה, יושנים במרתף פה, יושנים באוטו, ואסוף סנט על סנט. למה? שאלה ראשונה, כסף. אף אחד לא רוצה להתפשר, לא רוצים. בואו אני אספר לכם סיפור. הרב שח, זצ"ל, הוא היה מנהיג העולם הדתי החרדי. כשהוא היה באירופה, בדיוק הנאצים עלו לשלטון. הוא נפטר גיל 107. המנהג היה, כמו היום, לא, אין חדש תחת השמש. מי שתלמיד מבריק בישיבה, נותנים לו את הבחורה הכי על רמה. עם האבא הכי עשיר. כסף קונה תלמידי חכמים. אני רוצה שהוא יהיה חתן שלי, אני נותן דירה, נותן 5 שנים מחיה. שב, תלמד, אל תתעסק בפרנסה. אז תלמיד חכם רוצה ללמוד תורה, הוא לא רוצה עכשיו לעזוב את הישיבה. בקיצור, רבותיי, הרב שח היה הכי מבריק בישיבה, מכולם. אבל כל החברים שלו כבר התחתנו, קיבלו דירות. יום אחד בא ראש ישיבה שלו, אומר לו, רב לייזר, אני רוצה שתצא לשידוך עם האחיינית שלי. מה הייתה? יתומה, אין לה הורים. אני גידלתי אותה. ואם זה ילך כבוד הרב, איפה נגעו? שאלה לגיטימית. אצלי בסלון. איזה בית יש לו? שוקמה, קטן שקמה. אצלי בסלון. אומר לו, אבל כבוד הרב, מעשה שהיה. סיפור אמיתי, רבותיי. אומר לו, אבל כבוד הרב, יש כבר זוג נשוי גר אצלך בסלון. אומר לו, אל תדאג, נמשוך סדין מהתקרה. נחצה את הסלון לשניים. אתה תהיה בצד אחד איתה והם יהיו בצד השני, יעני מה? עזוב פרטיות, אתה לא יכול להתעטש אפילו, אתה לא יכול לדבר עם אשתך בכלל. איפה יש לך אינטימיות? רק בטעות תזיז את המרפק, תשבור לו את העין. הוא פה מעבר לסדין. רבותיי, מעשה שהיה, מה אתה חושב? זה צחוק. אני בעיניים שלי נכנסתי לאחד כזה שהיה לו סדינים מהתקרה והיה מחלק את הבנים ואת הבנות בחדרים, כי לא היה לו מספיק חדרים. הבן פה והבת פה. ראיתי בעיניים שלי. באמריקה, ששם יש יותר לוקסוס מפה. בכל אופן, אז הרב שח אמר, בסדר, אם כבוד הרב חושב שזה מה שצריך להיות, זה מה שיהיה. התחילו לצחוק עליו החברים שלו. מה, השתגעת? איך אומרים בארץ? התחרפנת? אתה הכי מבריק פה מכולם. אם אנחנו קיבלנו דירה בגודל כזה, אתה צריך לקבל מינימום כפול. הראש ישיבה אמר, לא מתווכחים. מה קרה, רבותיי? באמת ככה הוא הלך לגור בסלון כמה חודשים, היטלר עלה לשלטון עם אח שימו. הנאצים נכנסו לעיר שלהם, כבר מסתובבים ברחובות. אמר לאשתו, תראי, עוד מעט כבר לא נוכל לברוח מפה. את יודעת, שמועות כבר הגיעו. בואי מהר נברח לארץ הקודש. אמרה לו, אין לנו כלום, במילא. בואי נערו 2 מזוודות, נברח, נעלה על אונייה. ואותו יום עלו על אונייה וברחו ובאו לארץ. כל החברים שלו גם הבינו עוד מה תסגרו את הגבולות. ניסו למכור את הבתים. אבל זה לוקח כמה חודשים למכור בית.
עד שכבר התחילו לשים את הבית למחירה וכו', היטלר סגר את הנמל, סגר את היציאות, הרגו את כל היהודים בעיר שלו, כל החברים שלו מהישיבה נרצחו, והוא היחיד שניצל. ומה קרה לו? הוא היה כאן לארץ הקודש, נהיה ראש ישיבה הכי חשובה בעולם, אלפים של תלמידים היה לו, כסף זרם לו בידיים כמו בברז, כמה יוצא בלי הפסקה, ככה היה עובר לו כספים בידיים. הרייכמן נתן לו צ'ק לפני 30 שנה 100 מיליון דולר, זה כמו מיליארד דולר היום, מבחינת האינפלציה. צ'ק אחד, עשה בזה מה שאתה מבין. 100 מיליון דולר, צ'ק אחד. הוא יכל לקחת מזה 49% לפי ההלכה, לכיס שלו. כמובן שלא נגע בזה, אבל כבר לא היה ערך, מה שרק רצה היה לו. עשו עליו כתבה בניו יורק טיימס, יהודי ישיש מעל גיל 100, קובע לחצי מיליון איש למי להצביע בממשלה בישראל. מה הסוד שלו? הגויים, באו לצלם כתבה, מראים תמונה שלו, מראיינים שם את העוזר שלו, תגיד, איך זה יכול להיות שכולם שומעים לו? זה המנהיג. ואם הוא לא היה שומע בקול הראש ישיבה, גם היה מתחתן עם מזבט של עשיר. מה היה הסוף שלו? לא היינו יודעים עליו בכלל. אני אספר לכם עוד מעשה. פעם אחת היה מלחמה, והיה נופלים שם פגזים ליד הישיבה. הראש ישיבה אמר לתלמידים, כל אחד ילך הביתה עד שהפצצות יפסיקו. שיפסיקו, תחזרו לישיבה, אני לא רוצה אחריות עליכם. תראה לכם משהו אצלי תחת האחריותי, לא רוצה. היה לו כסף חזרה הביתה לרכבת, נסע ברכבת, הגיע הביתה. הייתה לו רק אמא. אתם יודעים מה היה בר מצווה שלו, רבותיי? מלון שרתון, 15 כוכבים, כרכרה עם סוס, 5 די-ג'יי, תזמורת פרסית, תזמורת בוכרית. בר מצווה שלו היה, אמא שלו אספה פרוטה על פרוטה, שלחה לו זוג תפילין. הרב חיים קניאבסקי היום יושב פה בבני ברק, לכו תשאלו אותו מה היה בר מצווה שלו. חצי כוס וויסקי או קוניאק, לא זוכר מה זה היה, וכמה הוגיות, כולם אמרו מזל טוב, וזה נגמר הבר מצווה. ככה היה, חיים פשוטים, לא כל הלוקסוס והשואו אוף וכל זה. רוצים פרחים. אני לפעמים, בעוונותיי הרבים, השתתפתי בכמה חתונות של עשירי תבל. אני ברוך השם פטור מחתונות, כי כל הלילה יש לי דרשה, אז סולחים לי. אז אני מדבר לכם לפני הרבה שנים, שעוד היה לי פה ושם לילה פנוי. אז הלכתי פעם לחתונה, 90,000 דולר שילמו על פרחים. הלב נשרף לי. אמרתי, וואלה, מאכילים את כל הישיבה 5 שנים בכסף הזה. כמה תורה נזרק לפח פה. מי אכפת לו מהפרחים המטופשים האלה, כל פינה, מעצב זה, מעצב ככה, על הרצפה זורקים עלים. כאילו שמישהו יראה את הוידאו הזה אי פעם. סתם. מתי ראית את הוידאו של החתונה שלך פעם האחרונה? נו, תרימו את היד. מישהו כאן ראה את הוידאו של החתונה שלו בשנתיים האחרונות? אני לא מדבר על שכבר התגרשו 3 פעמים מאז. לא רוצים להיזכר. לא רוצים להיזכר. יש אחד, תשמע מעשה שהיה פה בארץ. חתן וקלה מסכנים, זוג צעיר, בסוף הלילה של החתונה נעלמה השקית עם כל המתנות. איזה אסון. אחרי שרוקדים, קופצים, מקפצים, איפה השקית? אבא, איפה הכל? איפה? היה פה לפני 10 דקות ראיתי אותה פה. הכבנו אותה מתחת למפה פה. חפשים, רצים, חתן, קלה. צריכים לשלם מזה לתזמורת, לאולם. נורא והיום, קוראים למשטרה, אין מה לעשות, מה לעשות. איך אומרים? התחילו ברגל שמאל, איזה מין ירח דבש. הלכו הביתה אבלים וחפוי ראש. יש איזה אחד התחתן, אומר לה, לאשתו, בלילה הראשון, נוסעים לכותל. מה הכותל? עכשיו אנחנו בבני ברק. מה עכשיו לכותל? אחד בלילה. נלך מחר לכותל, לא הלילה. אבא שלו אומר לו, נתי, דחילק. אחד בלילה, עד שתגיע לירושלים יש 2. מתי תחזור? זה לא שייך. אבא, נדרתי נדר, מהחופה ישר לכותל. אבא שלו אומר, בחיים שלך לא הלכת לכותל, מה קרה היום אתה רוצה ללכת לכותל?
אומר, אני רוצה להרגיל אותה לדבר לקיר מהלילה הראשון. שתבין, ממני לא יצא לחיר. בקיצור רבותיי, החתונה הזאת נעלמו המתנות. אחרי חודש הגיעה הקלטת וידאו, זוכרים את הקלטות וידאו? קוראים לכל המשפחה, מכניסים, יושבים כולם, חופה, ריקודים. החתן אומר לה, תראי, תראי, הנה השקית של המתנות, מבצבצת שם, מתחת לשמחה. אומרת, אולי יהיה לנו מזל לראות מי לקח את זה. טה-טה-טה-טם. כולם במתח. פתאום רואים חליפה מהגב, מישהו ככה הולך, ככה, תופס את השקית, דוחף אותה בלחץ מתחת לשכי, מסובב ובורח, ופתאום שומעים בסלון, כיסא מעץ נפל על הרצפה, מישהו חטף בומבה בראש, מסתכלים, האבא של הקלה התעלף. גנב לבת שלו את המתנות בלילה של החתונה, פה בארץ, רבותיי, פה. התעלף. למה בן אדם מתעלף ברגע של בושה? זה צעד לפני התקף לב ומוות. כמו בקצר, יש לך פקקים בארון, שמים שם איזה חוט, שאם המתח עולה, מיד הוא נקרע. והזרם לא ממשיך להיכנס לבית, למה הוא ישרוף את כל הבניין. פיוז. פיוז, בדיוק. זה מנגנון הגנה, התעלפות זה פיוז. אם לא תתעלף, תמות. אפשר למות מהבושה, רבותיי. יש אנשים שעיתונאים גילו עליהם פה משהו, סחטו אותם, הם קפצו מהחלון והתאבדו. מהבושה. הוא לא יכול היה להיות בחיים בזמן שיפרסמו את הכתבה. לא כמו היום. אני לא מתפטר! מה לא מתפטר? תפסו אותך על קפונה, לא עשה שודים כמוך. לא מתפטר. לא נעים, אבל לא מתפטר. כולם מושחתים. כמו אחד שאומר לשוטר יד אכילה, כולם נוסעים 140. מה אליי נתפלת? זה יעזור? בקיצור רבותיי, שכחתם כבר מהסיפור. אז הרב שחר, ראש ישיבה, אמר לו, נופלים פה פצצות. תעלה, תחזור הביתה, שיפסיקו הפצצות, תחזור. היה נער, בישיבה. נסע ברכבת, הגיע הביתה, אמא שלו הייתה אישה בודדת. אמרה לו, מה אתה עושה פה? אומר, נופלים פרגזים שם ליד הישיבה, ראש ישיבה אמר ללכת הביתה. התחילה לצעוק, איזה מין ראש ישיבה זה? הוא לא יודע שאם יש משהו שיציל בן אדם, זה רק התורה? מה, פה אתה בטוח? תחזור לישיבה. יש לך כסף לרכבת? אין כסף לרכבת, עניים היו. עניים רבותיי. אתם יודעים, הרב שח סיפר, אמא שלו היה לה כמה ילדים, לא זוכר, 7, 6, 8, מספר גדול. וכשהיא הייתה בהיריון, הוא היה הילד הכי צעיר. הרופאים כולם אמרו לה להפיל. שגים את האנשים, תפיל לי, הוא יצא ככה, כליה אחת ככה, כליה. אמרה, אני לא מפילה, מה שהשם רוצה זה מה שאני אהיה, זה מה שיהיה. הוא נולד, כולם ירצחו בשואה, הוא היחיד ששרד. דווקא הילד שאמרו לה, הוא לא יחיה והיא מסרה עליו נפש. בקיצור, רבותיי, עכשיו אין לו עכשיו כסף לרכבת. תיק, כמו הקיטבקים של החיילים, מכירים את זה? בגובה של 1.5 מטר תיק. מלא דברים, סמיכות. הלך שבוע ברגל. שבוע בשלגים, בקור. ככה עם התיק, לא היה כסף לרכבת. אחרי שבוע הוא מגיע לישיבה, מי שם? רק הראש ישיבה עם הגמרא. אף אחד לא שם, כל התלמידים הלכו הביתה. פתאום הוא רואה אותו, חשכו עיניו, מה אתה עושה פה? איך הגעת? מה, מאיפה באת? אמא שלי שלחה אותי. מתי? לפני שבוע. אז למה רק עכשיו הגעת? הלכתי ברגל. אלפי קילומטרים הלכתי ברגל, כמו מניו יורק ללוס אנג'לס. כמו מפה לטורקיה ברגל הוא הלך. שבוע הליכה, מה זה צחוק? הראש ישיבה קיבל הלם. רב
ריסר זלמן מלצר. הוא ראה את הנעליים שלו ככה קרועות, מלאות באבק. אמר לו, תרשה לי לקנות ממך את הנעליים האלה. הוא ריחם עליו, בגללי הוא הלך שבוע ברגל. נתן לו 300 רובל, נגיד כמו בימינו, 300 דולר. קנה ממנו את הנעליים הקרועות, המשוכשפות, שילך קנה נעליים נורמליות. והנעליים האלה נמצאות היום בסלון של ראש ישיבת לקוד, רב קוטלר, הרב שטיינמן פעם לביקור, והוא פתאום רואה כל החנוכיות, דברי כסף, כוסות, צלחות, פמותים, זוג נעליים ככה עם האבק, ריח של עובש, לפני 100 שנה כמעט. אנחנו, הרב שך נפטר לפני 15 שנה, והוא היה בן 107, הוא היה צריך להיות היום בן 125. כן, אז הוא היה אז בן נגיד 15. לפני 100 שנה היה המקרה הזה יותר. שאל אותו, מה זה הנעליים האלה בסלון? אומר, הנעליים האלה זה סמל למסירות נפש של יהודי בשביל התורה. זה שווה את כל הבית הזה וכל הכל מה שיש פה. אומר, אתה יודע למי הנעליים האלה שייכות? לאליעזר מנשך, גדול הדור. מה, אז מה? ברור, לא סתם בן אדם נהיה גדול הדור. מובן, רבותיי? זה המסירות נפש של כל הדורות. מי היו רבותינו? מי היו? פה בארץ, החילונים מעריצים רק רב אחד מהעבר. מי יודע מי הוא? מתוך אלפים או עשרות אלפים. יש רב אחד שהחילונים נתנו לו פס. מי זה? חפץ חיים? מי? לא, אני מדבר רב מהדורות הקודמים, אורי זוהר. מצחיק זה. לא, אני מדבר מגדולי ישראל של הדורות הקודמים. בן ישחי? מי? הרמב״ם! רחוב רמב״ם בכל עיר, בית ספר רמב״ם בכל עיר, בית חולים רמב״ם. אפילו בברוקלין יש מיימונידיס, שזה רמב״ם. בן מיימון. בוושינגטון יש 18 פסלים של האנשים הכי גדולים שחיו אי פעם. מי החליט? הגויים. מתוכם יש פסל אחד יהודי. הרמב״ם. אז אני אמרתי, איזה טיפשים אלה. אם הם רק היו פותחים את הגמרא, היו צריכים למלא את כל וושינגטון בפסלים. רק מהתנאים ומהמוראים. כל וושינגטון הייתה מלאה. עם כל הכבוד לרמב״ם, הוא לא מתקרב לדור של התנאים, כמה שהוא ענק היה. זה לפני 800 שנה, זה לפני 2000 שנה, רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, רבי מאיר, רבי יוחנן, ריש לקיש, כל... אתה יודע, מה זה? את כל וושינגטון היו צריכים מלא בפסלים. אבל למה הם שמו פסל שלו שם? לא בגלל שהוא רב גדול. למה יש כאן בתי ספר רמב״ם? בגלל שהוא היה רב חרדי? מה פתאום? מי זה מעניין? בגלל שהוא היה רופא. בגלל שהיה רופא. היה לו תואר מאוניברסיטת תל אביב. על זה מכבדים אותו. על הדבר שבעיניו היה נייר טואלט. הרפואה זה היה בשבילו משהו? הוא כותב ביומן שלו, רבותיי, כל השבוע אני מטפל בישמעאלים. וכתוב איך הוא היה מבקש מהם סליחה שהוא צריך ללכת לאכול רבע שעה ארוחת צהריים. מהערבים שם. כל היום היה מטפל בערבים, באים ככה עם החמורים שלהם. הוא היה עובד אצל המלך, אצל הסולטן, במצרים. הרי שהרמב״ם הגיע למצרים, הוא ברח מספרד, הגיע למצרים. אמר, עמד ליד מסגד, החזיק בקבוק של יין, אמר, אם הערבי עכשיו ייגע בבקבוק יין הזה, חייבים לשפוך אותו לזבל. אמנם הערבים עוד לא היה אל-קאידה אז, ודאש וחמאס, אבל ישמעאלים זה ישמעאלים, ישר קפצו עליו, בונה יהוד, לקחו אותו לסולטן למשפט. ביזית את האסלאם, חכם של היהודים מבזה את האסלאם. מיד הביא אותו למלך, אומר לו המלך, מה אני שומע? איפה אתה? מאיפה אתה? חכם של איזה מקום? איזה עיר אתה? אומר, אני באתי עכשיו מספרד, היום הגעתי. אונייה. מה, רק הגעת וכבר אתה עושה בעיות?
אומר לו חס וחלילה, הוד מלכותו, נראה לך שאני כזה מטומטם, אני ילד קטן, לבוא וליצוק דברים סתם ליד המסגד, שיהרגו אותי. אז למה עשית כזה דבר מטופש? אומר, היו לי שני דרכים להכיר אותך, אחד אחרי 50 שנה של השתדלות, אחד תוך 5 דקות. הביאו אותי אליך פגישה ישירה על המקום. עכשיו תבחן אותי, מתמטיקה, מדע, רפואה, אסטרונומיה, דת, כל מה שאתה רוצה, ותראה איזה נכס אני בשבילך. תמנה אותי לתפקיד ואני אעזור לך הרבה. התחיל לבחון אותו, הביא כל מיני מומחים וזה, השתגעו. ישר קיבל תפקיד, נהיה הרופא של המלך. וכל זה איפה כתוב? המעשה הזה שסיפרתי לכם, איפה הוא כתוב רבותיי? תחזיקו חזק את הכיסאות, זה כתוב בפרשת בו בספר שמות. הבנתם אותי או לא? אה? הרי כולנו מוצפנים בתורה. רגע, אף אחד לא קופץ? מה הולך פה? פרק בו שמות, ספר שמות פרשת בו. כן, זה מה שאמרתי. כן, האינפורמציה על הרמב״ם כתובה בתורה בספר שמות בפרשת בו. מה לא מסתדר בסיפור? התשובות. התשובות ספר שמות והרמב״ם. מה? התקופות. הרמב״ם 2400 שנה אחרי ספר שמות. איך בתורה כתוב עליו אינפורמציה? נכון מה שאמרתי? נכון מאוד. אתה יודע, תרשן טוב, הוא לא מקבל ישר את התשובה. הוא מותח קצת הקהל. אז רבותיי, איך כתוב על הרמב״ם בתורה? כתוב, ויאמר השם אל משה, לא ישמע פרעה אליכם למען רבות מופתי בארץ מצרים. אני הולך לעשות כאן הופעה שלעולם הם לא ישכחו מה אני הולך לעשות להם המצרים האלה. רבות מופתי בארץ מצרים, ראשי תיבות רמב״ם. זה הפעם היחידה בכל התורה שיש 4 מילים שנותנות ראשי תיבות רמב״ם. רגע, לא לקפוץ. מה היה שמו? משה. ויאמר השם אל משה. מה היה התפקיד שלו? היה הרופא של הלב של מלך פרעה, של מלך מצרים, סליחה. כתוב לב פרעה באותו דף. איפה הוא חי? מצרים. כתוב מצרים. טוב, נחמד. איזה ספר הרמב״ם כתב הכי חשוב? כתב הרבה ספרים, אבל איזה הכי חשוב? משנה תורה. היד החזקה. משנה תורה. למה קוראים לזה משנה תורה? כל התרי"ג מצוות, הסברים איך עושים כל מצווה ומצווה, ככה זה מתחיל. ויאמר השם אל משה, מהמם, אתה סופר 49 אותיות, מקבל שין. סופר 49 אותיות, מקבל נון. 49 אותיות, מקבל ה'. המילה משנה מוצפנת בדילוג שווה של 49 אותיות. למה 49? 7 כפול 7. 7 זה מספר הכי חשוב ביהדות. הכל סביב השבע. הכל 7. 7 שנות שמיטה בשנה השביעית. יובל זה אחרי 7 כפול 7. הכל הולך בשביעיות. למה 7 זה מספר שהשם כל כך מאוהב בו? חשבתם למה? שבת. למה שבת זה יום שביעי? שהיה עושה את שבת יום עשירי. הדגל. או יום חמישי. למה היה צריך להיות יום השביעי? הדגל של המסע. למה שבוע זה 7 ימים? הרי לא מתחלק טוב בלוח. יש לך 30 יום בחודש? 4 שבועות ושארית של יומיים. זה לא מתמטיקה מושלמת. היית עושה 6 שבועות של 5 ימים כל שבוע. הנה חודש, מתחלק בול. למה שבעה? למה שביעיות? למה בכל העולם הולכים לפי שבוע? מי קבע שכולם יהיה אצלם מחזור של 7 ימים? 7 ימים הוא בנה את כל העולם. בדיוק. מהשבעה ימים הראשונים שנברא העולם, התחיל המחזור של 7, והגויים התפזרו, וכל אחד הלך לעיר חדשה, וכולם עד היום, שבוע, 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 לזכר השבוע הראשון שבו נברא העולם. גם המשכורת האמריקאית זה שבועית.
זה טוב, זה יש הבדל גדול. זה ארבע משכורות פלוס. לפעמים בן אדם שואל, כבוד הרב, אני רוצה לתרום לדיסקים, מה עדיף לעשות הוראת קבע שבועית או הוראת קבע חודשית? ואף אחד לא חושב שהוראת קבע שבועית היא בעצם עוד ארבעה תשלומים. יש 52 שבתות בשנה, ובחודשים זה 12 חודשים. 12 כפול 4 זה 48. אז אם הוא רוצה לתרום 100 דולר לשבוע, הנה לך עוד 400 דולר. אתה יודע, היה לא לי... חושבים על זה. היה לי דפוס בקנדה 20 שנה, אז היה לי פועלים שם, היה לי הרבה פועלים. אז כל יום חמישי הייתי צריך לעשות בצ'קים, נותן להם את המשכורת יום חמישי, אחרי שהם מקבלים את זה, כולם מבסוטים וזה, הולכים, מבלים, יום חמישי אצלהם זה קבוע בילויים. היה פעם שיר, היה איזה להקת רוק, השיר שהם כתבו זה Everybody is working for the weekend. כולנו עבדים, עובדים כל השבוע כמו חמורים בשביל הוויקנד. שבת ראשון ללכת לעשות עבירות. אבל יום שישי כבר ישר לבר. ישר הם הולכים לבר. לא חוזרים לבר, ישר לבר. ימי שישי, שש בערב, הברים מלאים במנהטן. אבל סליחה, אני רוצה להגיד איזה משהו. אתה יודע, כל שבוע, אם היו פונים, נותנים את הצ'ק, כל שבוע, למשל בקנדה זה מחושב, שבוע עבודה זה שבוע משכורת, שבוע שכר דירה זה המשכורת, כאילו משכורת שבועית, שבוע הוצאות או דברים כאלה, זה עוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע. אתה יודע, פה אתה עובד חודש, לא נשאר כלום. אבל שמה זה מחושב... כתוב, ארץ ישראל נקנית בייסורים. דרך אגב, תשמע טוב, תשמע. כולם בוכים שמצבם הכלכלי פה על הפנים. כמעט כולם. על כל 100 אנשים שאני מדבר איתם, 2-3 מצבם טוב, כל השאר, כבוד הרב, אתה לא יודע איזה חיים קשים, איזה קשה פה, ואיזה זה, ואין פרנסה, ואין קליינטים, אני פושט רגל, מה כאלה? 99% מהשאלות, קשיים בפרנסה, זה טוב או רע? אתה יודע כמה זה יציל אנשים בגיהנום? אנשים לא יודעים. יש כמה דברים שמצילים את האדם מהגיהנום. א', בעיות במעיים, כאבי בטן, בעיות של עיכול, עצבים, עצירויות, שלשולים, כל הדברים האלה שהרבה סובלים מהם. זה מקל מהעונש, מגזר הדין, שאנשים צריכים ללכת לגיהנום, שאם אנשים יודעים מה הולך בגיהנום, מה שהם חשבו על אושוויץ, תכפיל פי אלף. אני לא מגזים. יש תיאור מדויק בתורה מה הולך שם. שבעה מדורים, כל מדור על, כל, על איזה עבירות, שמות המלאכים, איך הם נראים, מה הם עושים, על כל דבר, נורא והיום. שקורה את זה הוא חודש לא ישן. אני עשיתי דיסק על גיהנום, לעולם לא העליתי את זה לאתר. ואני לא אחד שמפחד להגיד דברים. אבל אמרתי, פה חייבים לשים קו אדום, למה אנשים יקפצו מהחלונות מרוב ייאוש. שיראו על כל עבירה מה הם הולכים לקבל בעולם הבא. על כל חילול שבת, על כל פעם שהולכת עם הג'ינס הצמוד והעקבים, מבסוטית, איך אומרים בארץ, הנה על העולם! יראו לך איזה עולם, אני מחייך, אבל צריך לבכות. למה הולך שם? אז אני אף פעם לא העליתי, עשיתי לזה דיסק DVD, וזה באמריקה בשוק שחור. צריך להבין, אנשים, זה נהיה לזה שוק שחור. כתוב, אסור להפיץ, אסור לעלות, אבל מזל, אף אחד לא העלה את זה לאינטרנט. לא, זה באנגלית, מה יעזור לך? לא, אבל את כל הוידאוים האלה אפשר לקבל או... הכל בחינם, יש לי אפליקציה. Divine Information 2.0 D-I-V-I-N-E Information 2.0 יש ביוטיוב הכל, יש לנו פה דיסקים מחלקים בחינם, יש USB, מי שרוצה USB יש לנו פה USB, ניתן לכם בחינם, מי שרוצה לתרום תבוא עליו הברכה, מי שרוצה לקבל בחינם בבקשה גם כן טוב, העיקר שכמה שיותר תורת נפיץ. בקיצור, איפה היינו? שבע ימים ושבע. לא, התק...
התקדמנו כבר. התקדמנו. מה מתקדמנו? משנה תורה. אני יכול לשאול שאלה? משנה תורה, רגע, רגע. איך אומרים? המכסה שלך לעת עתה נגמרה. שומעים? אז הרמב״ם כתוב משנה. יורדים למטה, מהתף סופרים 49 אותיות וו, 49 אותיות רש, 49 אותיות ה. המילה תורה גם כן בדילוג שווה של 49, שזה 7 כפול 7. למה 7? למה השבוע זה לא 5 ימים או 10 ימים? התשובה רבותיי, בעולם הזה יש 6 ממדים. צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. כל דבר חומרי יש לו 6 ממדים. 7 זה יציאה מעולם החומר, מעולם הזמן, לעולם נצחי. מה אמר אלברט איינשטיין שזכה לתהילה? זמן קיים רק איפה שיש חומר. רק מה שלא יודעים באוניברסיטה, שהרמב"ן אמר את זה 700 שנה לפניו. כתוב ברמב"ן, בראשית ברא אלוקים, בראשית בריאת הזמן. מה זה בראשית? איך שנברא חומר, התחיל השעון לתקתק. 1, 2, 3, עד היום. ומה הראיה? שאדם חולם. כמה זמן הוא ישן? 2 דקות. איך שהתחיל לנחור, מתחיל לצרוח. היי, אשתו אמר, משה, מה קרה? וואו, וואו, איזה חלום היה לי. איך הספקת? נחירה ראשונה לפני דקה התחילה. איך כבר הספקת לחלום? אומר לה, מה זה איך הספקתי לחלום? לא תאמין איזה חלום. 6 חודשים של איסורים הוא מתאר לה. נפלתי בלב ים, 3 ימים קרישים מסביבי. לא אכלתי, מכת שמץ, חרחורת, באה איזו אונייה. הרימו אותי. פתאום מסתבר שזה מחבלים של החיזבאללה, לקחו אותי ללבנון, כל יום ביתות, כללות. מה? אומרת לו, מה זה? איך כל 6 חודשים האלה נכנסים בדקה שהלכת לישון? מתי הספקת לדבר עם המחבלים כאלה שיחות נפש? איך זה נכנס בדקה? המדענים אומרים, החלום הכי ארוך זה 9 שניות. 9 שניות אתה יכול לחלום על שנה באושוויץ. שנה של איסורים, נכנס לך 9 שניות, זה דרך אגב מה שזה גיהנום. מי ששואל, איך יהיה גיהנום? הרי הנשמה יורד, הנשמה עולה לשמיים, והגוף יורד לאפר, והתולעים אוכלים אותו. אז איפה בדיוק הגוף יישרף? הרי כתוב בזוהר שיש משרפות, ואנשים צורכים, ואין רחמים שם, זה נורא והיום. אז איפה, אז מה נשרף? הגוף פה, הנה, הנה, מול עינינו, ירד הרגע לקבר, אז לא, הוא לא נשרף, חסים אותו באפר קר, אז הגוף לא נשרף, אוכלים אותו הנחשים והתולעים, אבל הוא לא נשרף, והנשמה עלתה לשמיים. איפה זה כתוב? ותצא נפש רחל ותמות רחל. יציאת הנשמה זה המוות. כל אשר נשמה באפו, גמרא אומרת, אל תקרא נשמה אלא נשימה. כל עוד אתה נושם, יש לך נשמה בגוף. אתה לא יכול לנשום, הנשמה פורחת. ועוד כתוב בקהלת, והנשמה תשוב לבעליה, כי הוא נתנה, הוא נתן אותה, והגוף יושב לעפר, כי ממנו לוקח. אתם יודעים כמה אנשים שורפים את ההורים שלהם במקום לקבור אותם? פעם הלכתי לאיזה בית של איזה אחד, נותן שם שיעור וזה, כולם הלכו, סוף הדרשה, אומר לי, my father, my father. כל פעם שאני אומר my father, מצביע ככה על הקיר. עכשיו אני מסתכל על הקיר, אני מחפש תמונה של אבא שלו, אין שם תמונה. מה היה? היה שם מדף. מסתכל על המדף, אולי יש תמונות, אין תמונות. מה היה שם? איזה צנצנת כזאת שקופה. אז כל פעם הוא אומר, my father, my father. עכשיו אני בתמימותי, אמרתי, מה זה כל הזמן אומר פאדר? אולי מעבר לקיר משהו? אני אומר, למה כל פעם שאתה אומר מי פאדר אתה עושה ככה? הוא אומר מי פאדר! תופס את הצמצנת! הבנתי, אפר היה בפנים. זה אבא שלו בתוך הצמצנת. למה? כדי לחסוך $5,000. לא ישלם על קבר שם בלונג איילנד.
אתם מבינים רבותיי? משנה תורה. עכשיו השאלה היא כזאת, כמה דילוג יש בין משנה לתורה? 613 אותיות. 2400 שנה לפני שנולד הרמב״ם, התורה רומזת עליו משה, הכינוי שלו רש מם בית מם, רבות מופתי בארץ מצרים, חי במצרים, הרופא של מלך מצרים, כתוב מלך מצרים, לב פרעה, גם הוא היה מרפא את הלב שלו, כתב ספר שנקרא משנה תורה, שמדבר על תרי"ג מצוות. כל זה בתורה. ובסוף הוא כבוד הרב, אתה מאמין שהתורה מבורא עולם? מי יכול היה להצפין כזה דבר? אני בפעם הראשונה שראיתי את הקוד הזה, שפשפתי את עיניי 100 פעמים. איך זה יכול להיות? מה? ומתמטיקה ברורה פה. בואו נסיים בסיפור קצר, ואם יש לכם שאלות, בבקשה. הזכרתי עכשיו שדיברנו על הקבורה וכל זה, יש כאן איזו בחורה אחת, לפני בערך 15 שנה, בחג סוכות, בחול המועד, חול המועד סוכות. אני יושב בסוכה באמריקה, בניו יורק, ואני מקבל טלפון. מי מתקשר אליי? מהארץ. יש לי איזה בת דודה שנסעה לצרפת, התחתנה שם עם מישהו, נשארה בצרפת, זהו, לא ראיתי אותה מהתקופה שהיינו נערים. פתאום היא מתקשרת אליי. מה נשמע? אני לא, בסדר, הגענו לעיקר. אני צריכה עזרה ממך. מה? יש לי חברה, היא בדרך לניו יורק. היא לא מכירה אף אחד. מה קרה? למה היא באה לניו יורק אז? בן דוד שלה, בחור תימני, התחתן עם גויה, חי עם הגויה כמה שנים, אין לו ילדים, מת. הגופה שלו בבית קבורה של נוצרים. רוצים לקבור אותו בקבורה נוצרית, כי הגויה היא נוצרית. הודיע להורים שלו, לא, למשפחה שלו, לא יודע מה היה להורים, אני לא זוכר, ו... אמרו, לא, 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 הוא יהודי, חייבים לקבור אותו כיהודי, אבל אין לו אף קרוב משפחה, אין לו ילדים, אין לו כלום. הבת דודה הזאת חילונית לגמרי. התנדבה לבוא לאמריקה ולסדר לו קבורה יהודית. רק מה, היא בחורה צעירה הייתה, אין לה כסף. היא לא יודעת מה זה קבורה באמריקה, צריכים לקנות קבר וחברת קדישה, כמה אלפי דולרים זה. היא בדרך לאמריקה קודם כל לעצור שלא יקברו אותו בבית קברות של נוצרים. תעשה לי טובה, אתה הבן אדם היחיד שאני מכירה בניו יורק, תעזור לה. אמרתי לה, איזה שאלה, מה השאלה? טוב, נתת לה את הטלפון שלי, משהו? כן, כן, היא אמורה להתקשר אליך שהיא תנחת. בינתיים היא התקשרה באמת הבחורה הזאת. היא אומרת, היום הלוויה, דיברתי עם חברת קדישה, הם רוצים 4,000 דולר מקדמה. אני לא יודעת מה לעשות. מוכנים ללכת לאיפה שהנוצרים שם ולקחת את הגופה. אמרתי לה, אל תדאגי, אנחנו נארגן את הכסף. קשרתי לזה רב אחד, מיד הוא אמר לו לדאוג. איפה יקברו אותו? הנטינגטון, לונג איילנד. שעתיים וחצי נסיעה מאיפה שאני גר. איזה קור היה. סוכות זה לא כמו פה, טיפה יורד טיפות כולם, וואו, התחיל החורף, רוחות כמו סכין בבשר, זה מקום פתוח בית קברות, איזה קור. אבל צריכים לארגן למסכן הזה מניין, קברו אותו במניין לפחות. מיד התקשרתי לישיבה, לא לשכוח, זה בין הזמנים, חופש. בדרך כלל אין אנשים בישיבה, זה חול המועד. אחד הרים את הטלפון, תגיד, יש בחורים בישיבה? יש כמה בודדים. חייבים עכשיו לנסוע שתי מכוניות, חמישה בכל רכב, לעשות לוויה ליהודי גלמוד שאין לו משפחה, אין לו כלום. אתם יודעים מה זה בחורי ישיבה. אין בעיה, מה, תגיד, איפה, מה? תארגן בחורים. אני בא עם האוטו, יש אוטו אחד בישיבה, שני מכוניות נסענו, 10 אנשים. הגענו שם לבית קברות, אני עכשיו בחיים שלי לא הכרתי את הבחורה הזאת, אני אמור להכיר אותה בבית קברות שם. אומרים שעוד מעט לחברת קדישה יבואו עם האוטו.
בינתיים אני אומר, אין מקום להתחבא מהקור, רבותיי, אנחנו עומדים שם כמעט 3 שעות ברוחות מרביצות בפנים. אבל אני אמרתי, אם הקדוש ברוך הוא שם אותי פה בסיביר הזה, ואני עומד עם הבחורה החילונית הזאת, אני חייב להחזיר אותה בתשובה. התחלתי לדבר איתה על החיים, על הנשמה וזה. מדבר, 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 אמרתי לה, זה לא פשוט שאת עשית כזה מעשה גדול. באת עד לפה, לקבור אותו וזה. בקיצור, רבותיי, עשינו לו לוויה של מלך, לאותו אחד, לא יודע איזה זכות היה לו, חיים גויה וזה, לא יודע, אולי עשה איזה מצווה גדולה בחייו. אמרתי לה, את לא חוזרת לארץ, אני מכניס אותך למדרשייה בברוקלין. עשתי אותה למדרשייה בברוקלין, כעבור 2 שנים נהייתה רבנית, הדוקה, צדיקה, התחתנה עם חסיד בלז. חסיד בלז לקח אותה מרוב שהיא הייתה צדיקה, הם לא לוקחים בעלות תשובה בקלות. אבל היה איזה צדיק אחד, וואלה, התחתנה, הקימה משפחה, ילדים בישיבות. על זה כתוב בגמרא, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. משמיים נתנו לה ניסיון, יש לך בן דוד, עומדים לקבור אותו כנוצרי, מסכן, אף אחד לא יודע איפה הוא אפילו. במקום של העובדי אלילים. היא יכלה להגיד לו, מה זה בעיה שלי? כל הכבוד לו. הוא הביא את זה על עצמו, הלך להתחתן עם גויה, מה אני צריכה עכשיו לטפל בו? כמה... באה לאמריקה, לב טוב. הקדוש ברוך הוא אמר לזה, למענך, לא למענו. זה את הנשמה שלך תציל. רבותיי, עכשיו נזכרתי בסיפור שאתם עומדים פה להתעלף. בבוקר אתם תהיו פה בתפילת שחרית. אין ללכת הביתה, כולכם מתעלפים פה עכשיו. תשמעו איזה סיפור. יש איזה חסיד אחד, נסע מברוקלין לאולבני. מי שמכיר את ניו יורק, זה 4-5 שעות נסיעה. כמעט כבר קנדה. לכיוון קנדה הזה. זה אני, העיר הבירה של הביזנס בניו יורק. שם כל החברות, להירשם. החסיד נסע לאולבני, התעכב שם עד איזה 4-5. עכשיו הוא נוסע חזרה, זה נסיעה של 4-5 שעות, זה לא קל, הרבה תנועה גם יש. בדרך הוא כבר עייף. אומר, דור, אני לא אגיע, ברוקלין, מה אני אגיע? 12-1 בלילה, בוא אני אכנס לאיזה מוטל, אישן, בבוקר אני אסע, למה לי להרוק את עצמי? יצא, לא היה GPS כמו היום. הוא יצא שם ברחובות, חפש מוטל. פתאום רואה איזה בניין שנראה עם חדרים כמו מוטל. נכנס שם, שלום, אני רוצה חדר ללילה. ישב שם איזה ספניש אחד, כמו סטה סניור. אומר, אני רוצה חדר. אומר, זה לא מלון פה, זה בית אבות. הוא אומר, עשה טובה, תן לי חדר, אני אתן לך $50 בקשיש. תן לי חדר, אני עייף, אני מתעייף, אני לא יכול לפתוח את העיניים. הוא אומר לו, תשמע, אין פה חדר, יש רק חדר אחד שמת שם איזה מישהו אתמול. אתה רוצה לשב לישון שם? אני ארביא לך סדינים. תן את הכסף, תן את הכסף. הכניס אותו בחדר שם. הוא אומר לו, אבל אתה חייב לצאת ב6 בבוקר. כי המנג'ר שלי מגיע, זה שאחראי פה, בין 6-7 בבוקר הוא נכנס. אם הוא ידע שאני נתת לך פה חדר, מפטרים אותי. לא פרובלמה, אל תדאג, אתה תעיר אותי ואני הולך. הוא נכנס לחדר, הוא מסתכל על השם שהיה על המיטה, יהודי. שם יהודי. לא יודע, יוסף רוזנבלט, משהו, שם יהודי, אין על זה ספק. מיד הוא יורד חזרה לספרדי, אומר, תגיד, מה עשיתם עם זה שמת פה אתמול? אומר לו, מה זה עניינך? אומר, לא, לא, אני סתם סקרן, מה אתם עושים פה עם הנפטרים? הוא מראה לו מהחלון, בית קברות מלא בצלבים מאחורה. כל הצלבים והפסלים שלהם. אומרים, מחר קוברים אותו שם. אומר לו, אבל אתה ידעת שהוא יהודי? מה אני עכשיו אתה מדבר איתי על זה? מה באת לעשות לי פה בעיות? אני לא קשור, אני רק עובד משמרת לילה. אומר לו, לא, לא, אי אפשר לקבור יהודי שם, זה אסור. אומר לו, אדוני, אל תעשה לי בעיות, אני נתתי לך מיטה, עשית לך טובה, מה אתה עכשיו משגע אותי? אומר לו, לא, אני חייב לקחת את הגופה, איפה היא? אומר לו, במקרר. עכשיו, אין דתי בברוקלין בלי מיניוון. כולם יש להם בלי עין הרע הרבה ילדים. אז כולם יש להם מיניוון. מיניוון, אתה מקפל את הכיסאות. אין בעיה, אתה מכניס את הגופה. אומר לו, אני חייב לקחת את הגופה.
אומר לו, מה פתאום, אני אסתבך בגללך. אומר לו, אל תדאג, תגיד שאני קרוב משפחה שלו שבאתי. הוא מתקשר למנג'ר, אומר, יש כאן איזה אחד, בא לקחת אותו, הוא טוען שהוא יהודי. ההוא נבהל, מיד הגיע, בלילה, באמצע הלילה. מה זה, מי אתה? אומר לו, אני דוד שלו, הדחיין שלו, לא יודע מה. איך זה שאתם עומדים לקבור אותו קבורה נוצרית, אני אגיש נגדכם תביעה וזה. מה אתה רוצה? הוא היה פה שנים, אף אחד אף פעם לא בא לבקר אותו. אין לו ילדים, אין לו משפחה, אין לו כלום. איך פתאום הופעת? מי אמר לך שהוא מת? אדוני, אתה לא משחרר את הגופה, אני מביא לכם את הטלוויזיה לפה. טוב, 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 תחתום פה, שאין לך נגדנו שום בעיה, קח את הגופה, לך לעזאזל. תחתום. עכשיו, הוא לא יכול לחזור לישון. לקח את הגופה מהמקרר, עטפו אותה ככה בסדין, הכניס אותה במיניוון, עכשיו הוא נוסע באישון לילה, מתחיל להתקשר לרבנים בברוקלין. מה לעשות עכשיו? לאן לקחת את הגופה? איפה לאחסן אותה עכשיו? מה, אני אשאיר אותה במיניוון? מתקשרים לחברת קדישה, הגיעו לרב של חברת קדישה. אל תדאג, יש לנו מקום, אנחנו שם עושים טהרה לגופות, תביא את זה לשם, יש מתנדבים בלילה, בבוקר נקבור אותו. ומה עם קבר? יש לו משפחה, אפשר לחייב מישהו? לא, אני לא יודע מי זה בכלל, אספתי אותו ממקום של גויים. נשמע סיפור הזוי, תכף, תכף תתכוננו לפאנץ', לנוקאוט. תתכוננו. אומר הרב הזה שהיה עובד בוושינגטון הייטס, זה אחרי הרלם, שכונה שהייתה מאוד דתייה פעם. יש שם ישיבה אוניברסיטה, יש שם כל מיני ישיבות. אומר לו, יש לנו קברים לשעת חירום שמישהו תרם לי פעם. היא מוקפת בגדר, אף פעם לא הייתי צריך אותה. נפריש לו קבר. הגיעו לשם רבותיי, הרב פגש אותו, הכניסו את הגופה, שם אותה איפה שצריך. אומר לו, קוראים לבן אדם הזה כך וכך. פתח את הסדין, התעלף. אומר לה, אני לא מאמין שקורה לי כזה דבר. לפני 20 שנה בא אליי בן אדם, זקן, אומר לי, תשמע, אני ניצול שואה, אין לי ילדים יותר, אין לי כלום. מה אני יכול לעשות? איזה מצווה. הייתי רב בוושינגטון הייטס. אמרתי לו, לפעמים יש אנשים, אין להם כסף להיקבר בקבורה, זה מת מצווה. אמר, אני יכול לתרום? אמר, כן, כמה כסף יש לך? עשינו חשבון 18 קברים. אז אפשר היה לקנות בכסף הזה. הוא תרם לי את הכסף! זה הבן אדם! שמעתם כזה דבר, רבותיי? כל מה שאדם עושה בשביל הזולת, אך ורק 100% עושה בשביל עצמו ובשביל הילדים שלו. אך ורק. רחל אמנו, היה לה 6 בנים. היא ריחמה על אחותה, לאה הייתה לה 6 בנים, היא ריחמה על אחותה רחל. רחל אין לה ילדים, עקרה, מסכנה, שנים ככה. בינתיים השפחות, יש להם 2 בנים כל אחת. השפחות, בילה וזלפה. ורחל אין לה כלום. וידעו במסורת שעם ישראל יש 12 שבטים. אז לאה יש לה 6. כל שפחה יש לה 2, זה כבר 10 שבטים. מקסימום נשאר 2 בקופה. לאה נודע לה שהיא בהיריון, התפללה לקדוש ברוך הוא, עשה טובה שזאת תהיה בת, שזה לא יהיה בן, למה אחותי אפילו לא יהיה לה בקושי שבט אחד, פחות מהשפחות, אל תעשה את זה לאחותי. אני מוכנה בת. אז זה לא היה כבוד גדול בנות, כולם רצו בנים, כמו שכבר הבנתם מהסיפור. יש מקומות זה עד היום ככה, בהודו אם נולדת לאדם בת, הם הורגים אותה, במקום, במקומות מסוים, עד כדי כך. בקיצור, רחל נולדה לדינה, הנה חולפות להם השנים, בא פרא אדם הזה, הגוי, אונס אותה. פלא פלאים רבותיי, קוראים שכן בן חמור. בא, אנס אותה, בייסורים נוראים.
ילדה חרדית מבית יעקב, בא איזה ישמעאלי, אונס אותה, אבא שלה זה הרב הראשי בעולם, יש טרגדיה יותר גדולה מזאת, מי יכול לישון בלילה אחרי כזה דבר? יש אנשים היום מעליפים שכבר תמות מאשר יעשו לה כזה דבר. מובן, ההיגיון מובן. בכל אופן רבותיי, נשמעו טוב, לאה היה לה את כל הסיבות שבעולם להתמרמר על הקדוש ברוך הוא. אני התפללתי לבת כדי שאחותי לא תתבזה ולא תתבייש. נתת לי בת ובסוף אתה מביא את הפרא האדם הזה שיאנוס אותה ככה שיהיה לי ככה בעולם כזה, עוגמת נפש. נכון שהיה לה את כל הסיבות שבעולם להגיד, זה הצדק! איפה היה השם? ומה קרה מהבת הזאת? הוא התעברה ממנו, מהגוי, ונולדה לילדה, וכולם ריחקו אותה. זה בת מאונס, מי רוצה אותה פה אצלנו במשפחה? אז לא הייתה ברירה. שלחו אותה למצרים. מי אימץ אותה? פוטיפר. ואשת פוטיפר. פוטיפר הזה לא היה לו ילדים. למה? היה גיי. לא סתם כתוב עליו פוטיפרה, פרא אדם, גיי. אישה הכי יפה בעולם הוא נשוי לה, סתם לשוב. כמו קלינטון ואשתו, למצלמות. שמעתם? אין להם ילדים. אימצו את אוסנת, קראו לה אוסנת. מי התחתן איתה? יוסף. כמה שבטים יצאו מהם? שניים. שמעתם? עוד שניים. מי החתן שלה? קיבלה חתן כיוסף, יוסף היחיד שנאמר עליו בתנ״ך, יוסף הצדיק. גם מה שנראה כטרגדיה הכי נוראית, אם תפתח בהשם, תראה שבסוף זה היה לטובתך. אפילו שאין שום סיכוי. ככה זה כל העולם. אני סיפרתי השבוע את הסיפור המזעזע שהייתי בדרשה, ששחר שמאי ואשתו עדיין היו חיים באמריקה, בגן ילדים של אמא של אשתו, באה לי איזו בחורה בת 20, ג'ינג'ית אחת, לומדת בישיבה לבנות, חרדית, צדיקה. אולי תמצא לי שידוך מהישיבה אצלכם. תרשמי את הפרטים, אמרתי לה. אספר לכם את זה בקיצור ובזה סיימנו. רשמה לי את הפרטים, הלכתי, חזרתי לאותו מקום כעבור 3 חודשים בערך. בזמן שאני מרכיב את המחשב, את המקרן ומחבר את החוטים, אני שואל את אשתו של שמאי, החברה שלך לא באה פעם, מי? היא הג'ינג'ית הזאת. אתה יודע למה? היא בדיוק התחתנה. מהרגע שהיא ביקשה לי שאני אמצא לשידוך, ברוך השם לא הייתה צריכה לחכות, השם מצא לשידוך. עכשיו היא כבר התחתנה. פתאום היא שואלת אותי אשתו, אתה רוצה לשמוע איך היא התחתנה? איך היא התחתנה? הכירה בחור והתחתנה, איך מתחתנים? אמרתי, כנראה יש סיפור בו. עכשיו אני באמת, יש לי כמה דקות, אני מרכיב את החוטים, אין לי שם את אבישי, אז אני מרכיב בעצמי שם את הזה. אז היא מתחילה לספר, עכשיו רבותיי, יושבים שם 100 חילונים וחילוניות, זה הרצאה עם שקופיות, תורה ומדע. היא אומרת לי, תשמע, אחרי שהיא דיברה איתך, אמרה לך, תמצא לי שידוך, בואו קודם כל אני אספר לך מי זו הבחורה הזאת. שהיא באה לאמריקה עם ההורים שלה מרוסיה, הם היו עניים מרודים, לא היה לה כסף בחיים לסוכריה על מקל אפילו. ההורים שלה לא היה להם כסף לשים אותה בבית ספר יהודי, ולהכניס אותה בבית ספר פאבליק עם כל הגויים שם לא שייך. התחילו לדבר עם אנשים, אמרו יש כאן איזה ארגון שאוסף כספים מעשירים מרוסיה, ונותנים לעניים מרוסיה שישלחו את הילדים לישיבה. תגישו בקשה. הגישו בקשה, ראו שהם באמת עניים מרודים, אין להם כלום, אישרו. אמרו, נמצא לך מממן. מצאו לה מממן. מי? חילוני רוסי. גר באיזה וילה בברוקלין. חילוני, לא דתי, לא חרדי, לא כלום, אבל לב של יהודי יש לו. אמרו לו, מה אתה רוצה שנכניס אותה פה עם כל הסינים, כל הקושים, כל אלה, כל הערבים פה, זה בחורה דתייה, זה לא שייך. תעזור, כמה $1,000 לחודש, לכמה זמן? 16 שנה, היא הייתה ענדה קטנה, זה לא יום יומיים, תהיה הספונסר שלה, בסדר, $1,000 בחודש. חלפו להם השנים, אחרי שהיא ביקשה ממני למצוא לה שידוך, היא הלכה לאיזה מקום, ספרייה, מקום, לא יודע איפה בדיוק, באה אליה איזו בחורה חילונית, מכנס קצר, שרוולים קצרים, שלום, nice to meet you, כן?
אני רואה שהדתייה, כן? אולי יש לי בשבילך שידוך טוב. מה השידוך? אני חרדית, אני רוצה בחור ישיבה, או מצוין, אחי! מה אחיך? את חילונית, מה אחיך? אני חרדית מלידה. כן, אחי בעל תשובה, עכשיו היה בישיבת אור שמח, חזר, היה שם 6 חודשים, רק בחורה הוא רוצה כמוך, צנועה וכמו שצריך. יש לי הרגשה, מה אכפת לך? תנסי. עשו בדיקות, נראה מתאים, יצאו, ברוך השם, איך אומרים? כמו כפפה על היד. טוב, עכשיו צריכים שההורים יבואו וירימו לחיים, יכירו אחד את השני, לא? אומרים להם כתובת, עלו אלמונית, משפחה ענייה, המונית מביאה אותם לאיזה בית, יורדים, רואים איזה וילה מפוארת, נכנסו בפנים, נעים מאוד, שלום, מזל טוב, אנשים, רבנים. פתאום מתחילים לדבר, תוך כדי השיחה מה מתברר? שהחתן, הילד הזה שמתחתן איתה, זה בן של הבן אדם ששילם עליה לישיבה 16 שנה, שלח ילדה שהוא לא יודע מי זאת בכלל. הוא הכיר אותה בלילה של האירוסין, לבן שלו. הוא כל החיים שלו מה חשב? הנה אני מפרנס חרדים, אני עושה מצווה, אני שולח ילדה חרדית לישיבה, בזכותי לא תהיה גויה, בזכותי לא תתחתן עם איזה אחד מזימבבווה. בטוח שזה עבר לו בראש. קדוש ברוך הוא אמר לו, לא חביבי, לא, לא. אתה מכין לעצמך את הקלה הכי טובה והכי צנועה בעולם. אין כזה דבר לעשות טובה לאף אחד, זה הכל אחיזת עיניים. כל השקעה בשני, במיוחד אם הוא בן תורה ותלמיד ישיבה או מחזיר בתשובה או לא יודע מה, זה אך ורק השקעה לעצמך ולילדים שלך. אם אתה לא תשקיע בו, השם ישלח שליח אחר, מה חשבת, יעזוב אותו למות? הרבה שלוחים למקום, אבל נתנו לך את ההזדמנות. לא לקחת, יבוא אחר. אבל אם היית כן לוקח, עוד 40 שנה, כבר היית בעולם הבא, בוא תראה מה יצא מזה. אלפי סיפורים כאלה ראיתי במשך השנים. דברים שאנשים לא חלמו, לא חלמו, הכל הסתובב לטובת האדם. יהי רצון בעזרת השם, קודם כל תודה רבה למארגנים פה ברמת אביב. ותודה רבה. ובבקשה לא ללכת, יש כאן דוכן בחוץ, יש כאן דוכן, יש כאן יהודי צדיק שמתלווה אליי כל פעם שאני בא לארץ, קוראים לו יואל, אתם תראו אותו, הוא עושה את זה בהתנדבות, הוא מעמיד דוכן, כל מי שתורם לו כסף, אנחנו לוקחים את הכסף הזה, עושים דיסקים, מחלקים אותם באלפים, כמו שאתם יודעים, חילקנו עכשיו 500,000, לפני זה 1,000,000, לפני זה 100,000, וכל חודש, ואנחנו מחלקים USB גם, והכסף הזה בא מיהודים טובים, מי בא? לא בא מעננים, בא מישראלים טובים שתורמים כסף בלב יקר, ואני אומר לכם, זו השקעה הכי טובה שאתה יכול לעשות, הכי טובה, יותר מנדלן, יותר מכל מה שאתה עושה. למה? מספיק שמהכסף שלך אחד יחזור בתשובה, אתה מלך. יש כאן על שלום בית, יש כאן את כל הסדרה שעשיתי על אורחות צדיקים. לא רק לתרום לו, גם לקחת הרבה דיסקים לחלוקה. כל אחד יש לו שכנים, חברים, מכרים, ילדים, הורים, כל אחד לפחות 50 איש מכיר. קח כמה דיסקים, אחד מכל אחד, כפול 50 איש, תחלק, מה אכפת לך? לא עולה לך כסף. גם מי שאין לו כסף לא יכול לתרום, לפחות יחלק. ומי שיש לו כסף ייתן ביד רחבה, למה זה לטובתך? זה לא לטובת אף אחד אחר. זה שינצלו נשמות ותחזיר אותם לקדוש ברוך הוא, מי ירוויח מזה? אתה. כל מצווה שהם יעשו, בא לך לחשבון, הילדים שלהם, הנכדים, לנצח לצחים. יש דבר יותר טוב מזה, רבותיי. תודה רבה לכם, ולילה טוב. תודה רבה.